ערב טוב לכולם. אני מתכבד לפתוח את המושב השישי בסדרה המורשת התרבותית של יהדות מרוקו, שמוקדש לנושא האם הסוציולוגיה הבינה את יהדות מרוקו. צירוף המקרים בערב זה הוא נדיר, נדיר מדי, כאילו יד כיוונה והובילה לעיצובו המיוחד של הערב. כאשר דיברתי עם ויקי שירן ז"ל וביקשתי לקחת חלק במושב הזה, היא סרבה. אז לא הבנתי את פשר הסירוב, גם לא יכולתי להבין. רק כאשר התברר לה כי היחידה שיכולה לייצג את הקול המזרחי, הנשי, נעתרה לבקשתי, כאילו ביקשה לעצב ערב זה. ויקי לא כאן איתנו הערב, קולה לא יישמע, אבל רוחה תהיה איתנו. מחר הוא יום ה-30 לפטירתה. אני מודה למשפחה שהסכימה לאפשר לנו להקדיש את הערב לזכרה של ויקי, כדבר מובן מאליו. פרופסור נפתלי רוטנברג ודפנה שרייבר ודורית ממכון ון ליר לא חסכו מעצמם מאמצים לשוות לערב זה את המכובדות הנדרשת. גברת נינה וינר, נשיאת אייסף העולמית, וגברת אופה זיידמן, מנכ"ל אייסף, נרתמו גם הם לארגן את הערב הזה וסייעו לנו בהבאתה של דוקטור הנריאט כלב דהן לערב זה מלונדון. אני מודה להנריאט שהסכימה להגיע במיוחד לערב זה, ואני מודה גם לפרופסור סמי סמוכה שהסכים במיוחד להופיע גם הוא בערב זה. ערב זה עמוס במיוחד, הוא עמוס ברגשות של כאב על אובדן של רעיה, של אם, של חוקרת ולוחמת למען צדק חברתי. ערב זה גם עמוס בשל הנושא הטעון. הערב הזה גם עמוס בדוברים, וטוב שכך. את הערב נבנה באופן הבא. אני אבקש את דוקטור הנריאט כלב דהן לפתוח את הערב בדברים לזכרה של ויקי שירן. לאחר מכן יעלו הדוברים לפי הסדר שנקבע מראש, ולבסוף נבקש את אופרית, ביתה של ויקי, לחתום את הערב בשם המשפחה. אני מודה לכולכם. הנריאט. ערב טוב. אני רוצה להודות לחיים סעדון, לנינה וינר, מקרן אייסף, למארגני הכנס. עכשיו? יותר טוב? אני אדבר יותר בקול. אני רוצה להודות לחיים סעדון, לנינה וינר מקרן אייסף, למארגני הכנס ולמוסד ון ליר, שנענו ללא שהיות ליוזמתם הנמרצת של אופרית שירן, שהעלתה את הרעיון, של לחיים שירן ולאלמה שירן, ואפשרו את הזמנתי להגיע לארץ כדי לשאת דברים הערב. נסיבות הגעתי, אין צורך לומר, טרגיות. מותה של ויקי. ויקי אהבה אנשים ונשים חזקים, והשקיעה את כל מרצה בלהפוך חלשים ובמיוחד חלשות לחזקות. על רקע זה, התמודדותה עם אנשים חזקים וחלשים שלא הסכימו איתה, הולידו עימותים רבים ויריבויות, לעתים מאוד קרובות. בקינתי אליה דיברתי על ויקי הפרסונה פאבליקה, אשת הציבור המזרחית הראשונה. הערב אני מבקשת להיות יותר אישית עם יורשלי, ולשתף אתכם בחוויית הקשר שלי עם ויקי, קשר אמיתי ששרד מתחים רבים בכל מקום בו הלכנו יחד, בקשת, באחותי, בקואליציה ובמאבק בפורנוגרפיה. בעימותים בין פעילים למען צדק חברתי נוצרות דילמות. הדילמות האלה מכניסות את הפעילים לעתים למצוקה בה צריך לבחור בין שמירה על קשרי החברות לבין נאמנות לעצמך. למרות שהיו בינינו אי הסכמות, עם ויקי לא קרה לי המצב הזה. לא מצאתי את עצמי נאלצת לבחור בחירה קשה זו בין חברות לבין נאמנות לעצמי. אני מייחסת זאת לחוש השוויוני המחודד של ויקי, שאפשרה לשתינו להמשיך את החברות ולהיות נאמנות לעצמנו גם כשהדברים האלה עמדו בסתירה. כך אני חושבת נוצר בינינו קשר מיוחד, שככל ששרד את אי ההסכמות, הפך לאמיץ יותר ולמשמעותי יותר עם השנים. יתרון זה ביחסים הסתיר ממני את מה שהייתי צריכה ללמוד,
שלא כדאי להתווכח עם ויקי. לכולם היה ידוע שאם ויקי החליטה, אז לא ניתן היה להזיזה. בעיניי, זה היה אחד מסודות כוחה. העקשנות והנחרצות, שהצטרפו לאותה נאמנות בלתי מתפשרת לעצמה וליכולת להיות חברה. הצירוף הזה של תכונותיה, לא כל אחד לחוד, אלא הכל ביחד, עשה את מה שהיא הייתה, אישה חריזמטית, כל כך מיוחדת ויוצאת דופן. בסופו של דבר מצאתי את עצמי חולקת עליה בעיקר בנושאים של אסטרטגיה, של לא על מה, לא על האידיאולוגיה, אלא של מה הדרך שיש לבחור. בענייני אידיאולוגיה, בין אם פמיניסטית ובין אם במאבק בנושאים של מזרחים אשכנזים, ראינו עין בעין את הדברים. אחרי הוויכוחים, כשהשן היה מתפזר, היו נותרות אי הסכמות רק על גבולות של שיתוף פעולה. האם שיתוף פעולה עד איזה גבול עם הממסד, באשר הוא גברי או פמיניסטי אשכנזי, אבל לשמחתי לא על מהות. אני גם חושבת שעם השנים נוצרה בינינו הבנה שמוטב לנו להפנות את האנרגיות שלנו להשגת מטרותינו במקום לחלות את כוחנו במאבק הדדי. וכך כתבנו בסוף הוויכוח שאני לא ידעתי שזה יהיה הוויכוח האחרון. לאחיות שלום רב, שיח זה שהתחלנו, ויקי והנריאט, מבוסס על מערכת יחסים אישיים ארוכת שנים, עשירה בניסיון ותמיכה והערכה הדדיים. ניהלנו את השיח של הימים האחרונים על בסיס יחסים אלה, ומטרתנו היא לצאת מחוזקות הן כתנועה והן כיחידות, תוך שמירה על החשוב מכל, חופש פעולה, ריבוי דעות וכבוד לכל עמדה שהנשים באחותי מוצאות לנכון להביע. מטרתו של הוויכוח הזה בינינו איננו להכריע את היריבה, אלא לצאת מחוזקות כקולקטיב ומחוזקות כפרטים. על החתומות הנריאט וויקי, 7/12/2003. כאמור, אני לא ידעתי שזה הוויכוח האחרון, כי עבורי ויקי תמיד הייתה שם. הייתה לי תחושה שהיא תמיד תהיה גם בעתיד בשבילי שם. בשנתיים האחרונות, כששינתה ויקי את עמדותיה בעניין הציונות, אמרתי לעצמי, מה שצריך זה שיחה עם ויקי. לא הזדרזתי לנהל את השיחה החשובה הזאת, כי התחושה שלי הייתה שויקי באמת תהיה שם, כמו שפסל החירות לתושב ניו יורק, הוא תמיד שם. ואני תמיד יכולה להרים טלפון ולקבוע פגישה כדי לקיים את השיחה הזאת. מתי שירצה היא תמיד שם בשבילי, כמו שהיה תמיד בעבר. אבל היא ברכה לי ככה, כמו שכתבתי בקינתי עליה, ברכה באמצע הוויכוח, והמילה תמיד התרוקנה מתוכן באכזריות. ברור מכך למה ויקי חסרה לי כחברה אמיתית לדרך, כמי שאיתה התחדדו לי התובנות לגבי עומק הבעיות ורוחב המעשים שיש לעשות, כפי שאני אראה גם בדבריי בהרצאה הערב. לכן אני בוחרת לחשוב עליה ולנהל איתה שיחות פנימיות, כך שהיא תהיה תמיד שם בשבילי, סמל חירות. אז הדברים שאני אומר הערב מוקדשים לזכרה של ויקי מתוך שכנוע עמוק שישרתו את האידיאולוגיה שבה שתינו האמנו. תודה. תודה להנריאט. האם הסוציולוגיה הבינה את המרוקאים? עודה שהנושא הזה ריתק אותי באופן מיוחד במשך כל שנות מחקריי ביהדות צפון אפריקה. מאיכן הפער הכה גדול בין הדימוי של יהדות מרוקו בראשית העלייה הגדולה לבין מה שאנו יודעים היום על מורשתה של יהדות זו? כלום היה משתנה היחס לעלייה זו בשנות ה-50 אם היה ידוע למעצבי מדיניות העלייה מה שאנו יודעים היום על עלייה זו? מה תפקידם של הסוציולוגים בעיצוב קליטת העלייה? ואיפה חטאם של ההיסטוריונים וחוקרי התרבות שלא ידעו להביא את דברה של יהדות מרוקו לחברה הישראלית? וכיצד הגיעו יוצאי מרוקו לעמדות הפוליטיות, הציבוריות, החברתיות והתרבותיות למרות הדימוי השלילי שהיה לעלייה זו? אלה הן מעט מהשאלות שבהן יכול לעסוק מושב זה. כל אחד מהחוקרים בחר לעצמו את הפן שהוא רוצה לעסוק בו בערב זה. אני מתכבד להזמין את פרופסור יוחנן פרס, שהוא פרופסור לסוציולוגיה באוניברסיטת תל אביב וחוקר יחסי עדות בישראל. הוא יושב ראש האגודה הסוציולוגית הישראלית, יושב ראש דירקטוריון לשעבר חברת המתנסים,
והוא ידבר הערב על הנושא עדות המזרח בחשיבה הסוציולוגית. בבקשה. כל מה שנאמר עליי נכון לשעבר. כבוד גדול הוא בשבילי. שומעים? כבוד גדול הוא בשבילי לפתוח ערב משותף לסוציולוגיה ולעולי מרוקו, במיוחד שהוא לזכר חברה כל כך פעילה וכל כך קרובה לשני המוקדים האלה, גם למדעי החברה וגם ליהדות מרוקו, כמו ויקי שירן זיכרונה לברכה. אין תקווה שנחקרים כיחידים או כקבוצה היו מרוצים ממה שחוקרים אומרים עליהם. כמעט תמיד המבט מבפנים שונה מאשר המבט מבחוץ, ורואים מפה מה שלא רואים משם. זה טבעי, וטבעי גם שיהיה ויכוח בימינו, כאשר נחקרים מגיעים ליכולת לעיין בכתבי החוקרים. כי החוקרים של שנות ה-50, בייחוד אלה שהתעניינו בעדות המזרח או גם בערבים אזרחי ישראל, היה להם קל מבחינה מסוימת, שמלאכתם לא עמדה בביקורת הנחקרים עצמם. הנחקרים לא היו קוראים את הספרות הסוציולוגית או האנתרופולוגית. כיום גדלה השקיפות והפתיחות, ואנחנו חייבים להביא בחשבון שכל מה שאנחנו אומרים וכל מה שאנחנו כותבים הנחקרים קוראים ושומעים. וטבעי כאמור שיהיה ויכוח, ואנחנו מקבלים את הוויכוח הזה בברכה, ורואים את עצמנו כמי שחייב דין וחשבון הנחקרים שלו, כשם שאנחנו חייבים דין וחשבון אחד לשני, כשם שאנחנו חייבים דין וחשבון למי שמממן אותנו, כשם שאנחנו חייבים דין וחשבון לעולם האינטלקטואלי הרחב. לכן, כיוון שהרשמים כל כך שונים ממה שעדה רואה בפנימיותה, בחווייתה, למה שחוקר רואה מבחוץ, לכן הם כל כך חשובים זה לזה ומשלימים זה את זה. הסוציולוגיה הישראלית, הערה שנייה, אינה מצטמצמת בפרופסור שמעון נוח אייזנשטט ותלמידיו המובהקים, ששניים מהם נמצאים איתנו פה, משה ליסה ואליעזר בן רפאל. היא כוללת, ותסלחו לי שאני קורא כי אסור לשכוח פה יותר מדי אנשים, היא כוללת גם את רבקה בר יוסף, את משה שוקד, את שלמה דשן, את יעקב נהון, את סמי סמוכה, את דבורה ברנשטיין, את שלמה סבירסקי, את אלכס ויינגורד, את יהודית שובל, את אפרים יער, את ינון כהן, את יוסי שביט, את הניית דהן כלב, ואחרון חביב את יהודה שנהב. כל האנשים האלה הם סוציולוגים, כולם משתתפים בכנסים סוציולוגיים, כולם מלמדים תלמידים סוציולוגיה, ואין שום סיבה לא לראות אותם כחלק מן המקצוע, כשם שהם חלקים גם מתנועות פוליטיות או מעדות או מכל ארגון אחר. לכן, אם נצמד לנושא, האם הבינה הסוציולוגיה הישראלית את יוצאי מרוקו, השאלה הנכונה היא האם הבינו כל אלה, ואלה שבמקרה לא הזכרתי אותם, האם הבינו כל אלה יחד את יהודי מרוקו. העלייה והקליטה ובעקבותיהם יחסים אתניים הפכו לנושא כל כך חשוב וכל כך מרכזי, שכמעט אין סוציולוג במדינת ישראל שלא תרם לו, ואני בצורה מאוד סלקטיבית ושרירותית אתרכז בתובנות של כמה מהן. פער בין הדתי כאמור היה המוקד של הרבה מאוד מחקרים, וצריך להזכיר חלוצים. אז הראשון שציין שהפער הדתי קיים, והוא קיים גם כאשר מפקחים על השכלה וותק בארץ ועוד דברים,
הוא גיורא חנוך. קיים גם כאשר מפקחים, זאת אומרת הוא לא פרי הפער בהשכלה בלבד, הוא לא פרי הפער בוותק בלבד, יש בו גם יסוד של אפליה. ראשון שהזכיר את זה היה כמו גיורא חנוך, הוא הזכיר דבר שני מאוד חשוב, שעד אמצע שנות ה-50 הפער לא הצטמצם כלל. וחוקרים נוספים שחזרו, הרחיבו, העמיקו את מחקרו של גיורא והתקנו אותו לימים אלה, ביניהם האחרון שבהם אולי אציין הוא ינון כהן, וצריך להזכיר את יעקב נהון, את סמי סמוכה, את סבירסקי, שעסקו בדברים האלה, וכולם נוכחו שהפער מצטמצם באיטיות מייאשת. כשמדברים על ראשונים, הראשונה שכתבה לפי מיטב ידיעתי מאמר לא על עדות המזרח בכלל אלא ספציפית על יהודי מרוקו היא פרופסור רבקה בר יוסף. במאמרה ההיסטורי המרוקאים רקע הבעיה היא תיארה את יהודי מרוקו כנתונים בתהליך מעבר מתרבות אותנטית יהודית בהשפעה המוסלמית לתרבות מעורבת יהודית צרפתית. והמאמץ הזה נקטע באכזריות על ידי תקומת המדינה, הפיכת העולם הערבי לעוין והצורך לצאת את מרוקו. ידוע שרבים, כשליש מיהודי מרוקו, בחרו את צרפת וכשני שליש בחרו את ישראל, וכמעט שלא נשארו יהודים במרוקו. אבל המאמץ להשתלט על הצפה הצרפתית ועל התרבות הצרפתית ולהיכלל בה היה לגבי הרוב שעלה לישראל מאמץ חינם. הארץ הזו אימצה כלשון זרה את השפה האנגלית, את ההשפעה האמריקאית ואת התרבות האמריקאית. וההישגים שהיו בתרבות צרפת לא נרשמו לטובת המשיגיהם. יש לציין שצמד חוקרים, מיכה ענבר וחיים אדלר, לקחו מאוד ברצינות את הבעיה האם יהודי מרוקו היו נקלטים יותר טוב בצרפת, וישבו אחים ובני דודים מישראל ומצרפת, מה שנקרא מדגם מזווג, לשון זוגות, זוגות זוגות, ואכן ראו שמבחינת היקלטותם במוסדות של השכלה גבוהה ומבחינת הכנסתם ומעמדם החברתי האישי, יהודי מרוקו הצליחו יותר בצרפת מאשר בישראל, ואין זה תוצאה של סלקציה שכאילו הטובים פנו לצרפת, מפני שכאן היה ניטרול של הגורם הזה על ידי בחירה באחים ובני דודים שהם מאותן המשפחות. לעומת זאת יש לציין שהרגשת זהות, עוצמה פוליטית והרגשת ביטחון הקנתה ישראל יותר מאשר צרפת. מבחינה זו יהודי מרוקו שעלו לישראל עשו בחירה טובה מבחינתם. מהו הסך הכל קשה לסוציולוג להכריע, זה עניינה של העדה עצמה. אני אגיע להתרכז בנושא אחד שבו מעשיה של העדה עצמה, התנהלותה והחלטת כל משפחה בתוכה היו גורם מכריע, וזה גודל הפריון והפיקוח על הילודה. כבר גיורא חנוך ציין שבכל, או שאחריו ציינו, שבכל, מכל מסכורת מרוקאית או מזרחית מתפרנסים יותר אנשים מאשר ממסכורת מקבילה אשכנזית, וזה אחת הסיבות המחמירות, יש אומרים ב-40% את חוסר השוויון הבין הדתי בישראל.
פרס ובורוש כתב עת מגמות מצאו שהאינטליגנציה של ילדים נמצאת בירידה החל מן הילד הרביעי. כלומר לא שהילד הרביעי פחות מוכשר מאחיו הבוגרים, אלא שמשפחות שיש להם ארבע ילדים, שוב אחרי שמנטרלים את כל הגורמים האחרים, נשארות עם ילדים פחות מוכשרים ללימודים, פחות מוכנים ללימודים נגיד כך, מאשר משפחות עם פחות ילדים. קראנו לזה איכות או כמות של ילדים, וראינו את הניקוד. אבל בשלב זה כבר קיים מאמר אחר של פרס וקץ, שבו הראינו שהפריון של יהודי המזרח והפריון של יהודי מערב השתווה החל משנת 1981. כלומר, יהודי מרוקו עצמם ושאר עדות המזרח הגיעו למסקנה שפיקוח על ילודה הוא לטובתם ולא נכפה עליהם מבחוץ. אי אפשר לכפות אותו מבחוץ. דווקא בתחומים האינטימיים ביותר, האישיים ביותר, גיל הנשואים, אחוז הגירושים וגודל הילודה, חלה התקרבות עצומה בין העדות השונות, ומיזוג הגלויות או המלטינג פוט האמריקאי התגשם דווקא בתחום שסוציולוגים הישראלים ואחרים חשבו שיהיה אחרון לתזוזה ושינוי. לבסוף, נושא טעון, בעייתי, כבד, מזרחים וערבים. לדעתי, לא לדעתי, אלא לפי דיווחי הסוציולוגיה הישראלית לסוגיהם, כולל דיווחי שלי, קיבלו עדות המזרח החלטה אסטרטגית, החלטה שאין לחזור ממנה, להעדיף את הזהות היהודית והישראלית על הזהות הדתית והמרוקאית או הערבית או המוסלמית או המזרח תיכונית או כל שם אחר שתקראו לה. הם החליטו החלטה בלתי חוזרת מפני שהושקעו בה מאמצים אדירים, נפשיים, ציבוריים, פוליטיים, מפני שהם ראו גם הרבה ברכה בהחלטה חשובה זו. הרעיונות הנוכחיים של חזרה לתרבות ערבית ולזהות ערבית נראים לי שידבקו רק בקצות המחנה. ואסיים בפרשייה שמוזכרת על ידי א' ב' יהושע בספרו הקלה המשחררת. הסופר או בן דמותו בגיבור של הסיפור כותב מכתב לעיריית חיפה, שבו הוא מתלונן על רחוב שצר מדי כדי לפנות בו אחורה. פנייה אחורה מסכנת את התנועה ואת הנהג הפונה כאחד. וכותב הסופר או בן דמותו לעירייה, נא להרחיב את הכביש בנקודה זו. במקום להרחיב את הכביש מספק את העירייה שלט, פנייה אחורה אסורה. וזה תמצית גורלם של בני עדות המזרח. אין פנייה אחורה, אין חיפוש המחר באתמול, אין מועד ב', אין אפשרות לחזור בך. אתם איתנו, החלטתם החלטה אסטרטגית, לא תמיד הבינו אותה נכון, אבל בסופו של דבר כולם מסכימים עליה. אנחנו חוט השדרה של מדינת ישראל, או לפחות של הציבור היהודי במדינת ישראל. אנחנו פירושו האשכנזים הוותיקים ועדות המזרח כאחד. ואכן במחקר שערכנו בן רפאל ואנוכי לאחרונה במימונו ועידודו של מרכז רבין, התברר שהפער או השסע הבין הדתי אמנם קיים, לא התבטל, אבל הוא צר יותר, קטן יותר, זניח יותר, מאשר כל שסע אחר בין עולים וותיקים, בין דתיים וחילוניים, בין ערבים ויהודים בוודאי,
וכל שסע אחר שאפשר לחפש ולחקור. הוא לא קטן אובייקטיבית, אבל הוא קטן יחסית. וכך קורה ששסע או קונפליקט חברתי לא נפטר בתף, אלא נפטר בתת. הוא נדחק הצידה בני דאגות קשות ממנו ושסעים דחופים ממנו. בצורה כזאת, המגרעות של החברה הישראלית הן גם מעלותיה. תודה רבה. תודה רבה לפרופסור יוחנן פרס. אני מתכבד עכשיו להזמין, כמובן על הסקירה החשובה שהוא עשה לנו פה, של כל מהלך המחקר של הסוציולוגיה, על הנושא של עדות המזרח. אני מתכבד להזמין את פרופסור משה ליסק. פרופסור ליסק הוא פרופסור אמריטוס במחלקה לסוציולוגיה ואנתרופולוגיה באוניברסיטה העברית. היום הוא עורך של הסדרה החשובה מאוד, תולדות ההתיישבות היהודית בארץ ישראל מאז העלייה הראשונה, שיוצאת בהוצאת האקדמיה הלאומית למדעים ולמוסד ביאליק. פרופסור ליסק הוא חתן פרס ישראל לשנת 1992. ופרופסור ליסק ידבר איתנו על ניסוי ותהייה בלימוד אופייה של העלייה ממרוקו. בבקשה. יוחנן, קח את הכוס. תודה רבה. כאחד שזכי, מתי המעט, קומץ החוקרים שזכה להיות נוכח תחילה כסטודנט, אפילו לתואר ראשון, אבל בעיקר לתואר שני, ואחר כך במהלך כל השנים במפגש בין החוקרים המעטים שהיו בשנות ה-50 לבין הנחקרים מעדות המזרח, אני רוצה להעיר כמה הערות, אפשר להגיד אותם כהערות היסטוריות, אבל בעיקר לגבי המפגש או אי המפגש בין החוקרים לבין הנחקרים. למעשה זה היה מפגש בין היישוב כולו, היישוב החדש כפי שנקרא ותיקים, לבין העלייה מארצות המזרח התיכון. הנקודה הראשונה שאני רוצה לציין, שהעדה המרוקאית לא הייתה מוכרת לחלוטין. וזו מסיבה פשוטה מאוד. היו יהודים יוצאי מרוקו לפני 48, קראו להם מוגרבים, מערביים. הם הגיעו במאה ה-19, רובם ככולם. מתי מעט הגיעו בתקופת המנדט, לפי הרישויים של הלשכה הממשלתית לסטטיסטיקה, אז ממשלת המנדט, הגיעו בסך הכל כ-1,000 איש במשך 30 שנה מצפון אפריקה. זאת אומרת, זה כולל, למעשה, אני לא בטוח שלוב נכללת, אבל ודאי שלוש הארצות, תוניס, אלג'יר ומרוקו, נכללות בתוך הקטגוריה הזאת. המערביים היוו רק פחות מחצי אחוז מכלל היישוב היהודי לפני 1948. החוקרים השונים, לאו דווקא סוציולוגים, כמעט לא היו סוציולוגים, ודאי לא בשנות ה-30, בשנות ה-40 כבר התחילו לראות ניצנים של מחקר סוציולוגי. עסקו בעדות אחרות. יש ההיסטוריון המפורסם, גויטן, שחקר את התימנים, ברויר שחקר את הקורדים, ויצחק בן צבי שהוא היה אתנוגרף, בין השעה היסטוריון, הוא חקר כל מיני עדות נידחות, שבטי ישראל הנידחים בעיקר באסיה. פאטאי שהיה אחד האתנוגרפים הראשונים,
עסק בעיקר במפגש תרבויות מבלי להתמקד דווקא בעידה מסוימת. בזה עסקו בעיקר תימנים, קורדים, במידה לא קטנה, ופה ושם בכמה מאמרים כלליים יותר על מפגשים בין תרבותיים, דבר שכלל גם את העבודות הראשוניות ביותר של פרופסור איינשטיין, לא התמקדו דווקא בעידה מסוימת, אלא במפגשים בין עידות שונות, בעיקר בין עידות המזרח לבין עידות אשכנז. וזה היה מצב עד תחילתה של העלייה הגדולה. יתר על כן, אינני יודע עד כמה שניים יודעים, אבל הגל הראשון של העלייה ממרוקו שהתחיל ב-48, גם באו קודם במסגרת עליית הנוער, כבר בקפריסין ישבו כמה יוצאי מרוקו צעירים, אבל אני מדבר על הגל המסיבי הראשון, כלל בסך הכל כ-30,000 איש. אומנם הם היוו זאת אומרת, ה-30,000 איש האלו בין 48 עד 51 הם היו חלק לא מבוטל מכלל העולים מארצות המזרח התיכון, אבל לא, לא, ודאי לא רוב, מיעוט מכובד, אבל לא, לא החלק הגדול מבחינה כמותית. ודאי שהם היוו עדיין מיעוט מקרב כלל העולים, כי כפי שאתם יודעים, בעד 51, בשלוש השנים האלו הגיעו גם יוצאי מחנות העקורים באירופה. זה בערך היה מחצית יוצאי אירופה ומחצית יוצאי ארצות המזרח התיכון. כך שגם הקבוצה הקטנה של יוצאי מרוקו, 30,000 איש האלה שהגיעו, לא לפחות מבחינה כמותית לא היו אמורים לשמש מוקד למחקר, כי היו עדות, נאמר ככה, שמשכו יותר את העין גם מבחינה כמותית וגם מבחינת ההכרה, כמו התימנים שכבר ודאי יש להם היסטוריה ממושכת מאז העלייה הראשונה, אפילו קדמה העלייה בכמה חודשים או משהו כזה לעלייה הראשונה מאירופה, ו ודאי ישבו פה, לא רק ישבו, אלא היו, הייתי אומר, העדה הכי מכובדת והעשירה והמבוססת, זה כפי שקוראים למעשה מחטטים, דוברי הלדינו, שהם אגב לא נחקרו במיוחד לפני תקופת המנדט. הם היוו, נעשו עליהם כמה סקירות, אבל לא היוו מוקד ממש של מחקר. והשאלה איך תוך תקופה קצרה ביותר, של חודשים לכל יותר שנה, פחות או יותר בין 49 ל-50, הפכה העדה המרוקאית לעדה המדוברת ביותר בעיתונות, ואני מדגיש את העיתונות שהקדישה לה הרבה מאוד, לפחות כמה פובליציסטים הקדישו לה הרבה מאוד איזה מקום בכתיבתם, גם וגם בשיח הציבורי, וגם זה חלחל עד מהרה גם לתחום האקדמיה. זאת אומרת, בעצם מדובר פה על המחלקה לסוציולוגיה בירושלים, זאת אומרת, כמה אנשים שאותם הסטודנטים והדוקטורנטים שהיו חלק מהצוות של פרופסור איינשטיין בשנות ה-50 שעסק בקליטת עלייה. וזאת אומרת שאלה מעניינת מאוד מבחינה היסטורית. אפשר כבר היה לראות בסוף שנות ה-50, בזמן אמת כמעט, בזמן אמת, בסוף שנות ה-50 כבר
לכל היותר ב-61-62 כבר התחילו להתפרסם הממצאים הראשונים של מחקרים של לא רק של פרופסור איינשטאט אבל גם של תלמידיו שעסקו לא רק ביהודי מרוקו אבל גם אבל לא מעט ביהודי מרוקו. הייתי אומר, קשה לי לומר אם זה היה חצי חצי או משהו כזה, אבל לכל פנים יהודי מרוקו תפסו מקום מכובד מאוד במחקרים, בעיקר מושבי עולים וגם הפרברים, הפרברים העירונים, בעיקר בירושלים ונוסררה שימשה כאובייקט לחקר ההסתגלות או הקליטה במסגרות עירוניות. פה אפשר להזכיר, אם כי יוחנן כבר הזכיר חלק מהם, אבל אני יכול להזכיר גם את דוב ויינטרופ שהיה החלוץ של המחקר של מושבי העולים של יוצאי מרוקו, ואנתרופולוגים אחר כך דשן ושוקד, חיים אדלר שעסק בחקר מוסרה כי שם הייתה הריכוז גדול של עולים ממרוקו. אפשר להביא דוגמאות נוספות. ואני חוזר לשאלה, מדוע יהודי מרוקו משכו את האש, את הסקרנות ואת האש, ואני לא מגזים, בייחוד בשיח הציבורי או בראש ובראשונה בשיח הציבורי. ושתראו מיד, אני אדבר גם על התפיסה המחקרית של הסוציולוגים שהייתה שונה במידה רבה מאוד מהתפיסה הציבורית. קודם כל הסתבר, אני מדבר עכשיו כפי שזה הדבר השתקף בעיתונות, ולא רק בעיתונות, הסתבר אחר כך, וזה לא ידענו בזמן אמת, לפחות החוקרים, אני יכול להעיד על עצמי ועל אחרים, לא ידענו בזמן אמת, כי זה היה כתוב בכל מיני דוחות של השליחים של יוצאי, השליחים שנשלחו מהארץ למרוקו, וכתבו דוחות. אגב, עוד לפני הקמת המדינה כבר הגיעו לשם שליחים, חלקם היו אפילו בצבא, יהודים שהיו חוילים בצבא הבריטי והגיעו דרך, כמובן עם ניצחון בנות הברית, הם הגיעו ממצרים עם הצבא הבריטי עד טוניס ואלג'יריה ואחר כך בכוחות עצמם למרוקו. והתיאורים, ואין לי זמן, אני אם כי הבאתי את הקטע, איך לקרוא לזה, המדכא ביותר, אבל מי שקורא את הדוחות, לא היום, אני כבר מצאתי אותם לפני הרבה שנים, אבל לא בזמן אמת, אלא מספר שנים אחר כך, איכשהו נחשפו, התיאורים היו קשים ביותר, ואני אומר את זה בלשון המעטה, בלשון המעטה. מדובר פה לא בתיאור כללי של יהדות מרוקו, לא בתיאור הממד הבינוני, והמעמד המשכיל יותר, בוגרי אליאנס, אלו שנחשפו לתרבות הצרפתית או שהיו בשלבים ראשונים של כניסה לתרבות הצרפתית, גם לא מעמד בינוני נמוך, וזה המעמד הבינוני הנמוך הזה היה חוט השדרה של יהדות מרוקו. אני מדבר על כל אלו יושבי הערים הגדולות שעסקו גם במסחר, גם במלאכות שונות, אלא התיאור של, איך להגדיר, המילה פרולטריון היא לא בדיוק מתאימה לתיאור הזה, זה גם מינוח שלקוח מעולם אחר, אבל יושבי אותם אנשים שהיו בשוליים של השוליים של החברה היהודית במרוקו, רובם מאגרים טריים יחסית של עשור, 15 שנה, שהגיעו מהכפרים, לא מהרי האטלס, אלו לא כך הגרו, לא כך נדדו צפון, אבל מכפרים, התיישבו והיוו נטל אדיר על הקהילה היהודית.
שכמו כל קהילה יהודית בכל מקום בעולם הקימה גמחים והקימה כל מיני מוסדות לטפל בהם. הדוחות הרפואיים ששלחו רופאים, לא שליחים בעלי אוריינטציה פוליטית או אידיאולוגית וכיוצא בזה, שהיו מחויבים למשרד עלה ונשלחו משלחות של רופאים, היו קשים ביותר. והסתבר ואלו היו העולים הראשונים. ה-30,000 האיש האלו באו מדלת העם, זה מונח ספרותי, ואני אומר את זה במלוא הכנות והאובייקטיביות, ואני בדרך כלל, ודאי כיום לעוד, נוכח כל מיני תיאורים של זוועות בעולם, בארץ קודם כל ובעולם, כבר לא מתרגשים מדברים כאלה, אבל כשקראתי את הדברים האלו לפני 10-15 שנה, ממש הזדעזעת מהתיאורים של הרופאים, מהתיאורים של גם שליחים שאחר כך הסתבר שהם היו הדוחפים הגדולים, המיליצי היושר הגדולים ביותר של העלייה במרוקו, למרות כל הדברים, התיאורים היו קשים ביותר של אותה אוכלוסייה שהיו הראשונים שהגיעו לארץ, כי הם לא היה להם מה להפסיד, לא היה להם מה להפסיד. כל מה שהיה עשוי להתרחש בארץ, ולהם ודאי שלא היה מושג בדיוק מה, לנוכח מה הם, הולכים, לא היה להם מה להפסיד. והקהילה היהודית, ואני אומר את זה במלוא אחריות, הקהילה היהודית גם שמחה, או זה הקל עליה מאוד גם מבחינת הנטל הכספי והנטל המוסרי והנפשי של הטיפול באוכלוסייה הזו. כך שהתיוג, אם נקרא לזה הסטריאוטיפים הראשונים, השליליים ביותר, שהגיעו לארץ, הגיעו באמצעות הדוחות האלה, והם קודם כל כמו היום, אבל אז אולי לא היה כך ברור איך ומה ולמה, גם דלפו לעיתונות, לעיתונאים. אני הייתי אפילו, מישהו כתב, אני לא יודע אם זה נכון או לא נכון, קראתי רק לאחרונה, שהיה גם מישהו שבאופן מיוחד ביקש להדליף את זה לעיתונות, כי הייתה הרגשה שאנשים לא יודעים, לא מבינים, לא מכירים את העלייה הזאת בכלל, וצריך לספר להם את האמת. והייתה סדרת מאמרים שאני קורא להם זעזעת של אריה גלבלום, היה עיתונאי בכיר מאוד בארץ, כיום ידוע, אבל אני לא יודע אם כל החוקרים במחלקה לסוציולוגיה קראו אותה, אני לא יודע אם הם קראו אז את הארץ, יכול להיות שהם קראו את דבר או את על המשמר, אני לא יודע, ושם הדברים האלה לא היו כתובים, אבל סדרת מאמרים בארץ, סדרה ארוכה, והדברים היו מזעזעים. הוא הוסיף משלו כהנה וכהנה, מדמיונו הוא. היום הוא היה עומד מיד, היו תובעים אותו למשפט על הדברים, על הערכות, על אמירות הגזעניות כפי שנוהגים לכנות. אבל אין ספק שהוא חלק מהדברים, מהמידע הבסיסי, מהנתונים הסטטיסטיים, כנראה, לא כנראה, הם ודאי היו נכונים, אבל הפרשנות שלו באמת הייתה מזעזעת. 48, 49. זו הייתה סדרה ארוכה של מאמרים, אבל היא התחילה בסוף 48, תחילת 49. אני מוכרח לומר, וגם זה לא היה ברור לנו כחוקרים, לא היה ברור, לא היינו מודעים
טוב, אנחנו נכנסנו לתמונה רק אחרי, נאמר ככה, במחצית שנות ה-50, כן, שכבר למדנו לתואר שני. לא היינו מודעים, אני חושב שמעטים מאוד היו מודעים, זאת אומרת בציבור אני מתכוון, לא בקרב האליטה, לחרדה שתקפה את הקולטים, תקראו לזה את הממסד, את האליטה, את הקברניטים, תקראו לזה כל מיני שמות. מישהו קרא לזה החרדה בפני מהפכה דמוגרפית. תמיד בתולדות הקונפליקט הישראלי ערבי תמיד הייתה בעיה של האיום הדמוגרפי תמיד היה קיים, לא רק היום, כן, מאז ומתמיד. אבל פה פתאום נוצרה בעיה דמוגרפית בתוך היישוב עצמו, בתוך היישוב היהודי במדינת ישראל. יוצאי מרוקו, זאת אומרת הגל הראשון הזה שאיתו נפגשו הקולטים, איתו נפגשו החוקרים, במידה מסוימת גם הציבור, לא כל הציבור, המפגשים היו ודאי לא היו דחופים עם הציבור הרחב כי הם ישבו רחוק, אבל הייתה אבל בקרב האליטה, וזה רק הסתבר גם ביומנים, גם בזיכרונות, גם בביוגרפיות ובאוטוביוגרפיות שונות, נתקפו בחרדה גדולה ביותר. והתגובה, חוץ מהתגובה האמוציונלית והתגובה למשל שבא פרופסור שיבה שייסד את תל השומר ולפני בן גוריון, והלחצים הופנו בראש ובראשונה לבן גוריון שיחליט על הפסקת העלייה, או על, אם לא הפסקה מוחלטת, על מיון וסינון של העלייה. ופרופסור שיבה אמר, אם אתה לא מפסיק אני מחזיר לך את כל המפתחות. הוא היה ממונה אז על כל נקרא לזה בעיות הבריאות במחנות העולים, הוא אמר אני מחזיר לך את המפתחות, המערכת הבריאות קורסת, היא כבר קרסה, אני לא רוצה להיות יותר אחראי. והלחצים באו מכיוונים שונים. בסופו של דבר בסופו של דבר הוחלט במחצית 51, אחרי שבעצם כבר הסתיימה העלייה המסיבית הגדולה מכל הארצות, גם מאירופה, גם מתימן ועיראק ובולגריה וכיוצא בזה, מכל המקומות, הוחלט על, ובמעשה גם פשוט זרם העולים ידלדל כמעט מעצמו בגלל העובדה שכמעט קהילות המזרח כמעט כולן ישבו בארץ, אומנם במחנות עולים מעברות או במושבים. על כל פנים הוחלט על ארגון מחדש של הקריטריונים לעלייה לארץ. אני לא אכנס כאלה פרטים כי אין לי זמן. קריטריונים, אני רק אומר משפט אחד, אותם, ניסו ליישם את אותם הקריטריונים שהיו קיימים בתקופת היישוב. בתקופת היישוב למי שלא היה כסף, סכום מכובד מאוד של 100 לירות סטרלינג, וזה התחיל בזה ואחר כך הרבה יותר, אלו שהיו ללא רכוש וללא כסף, הונהג יחס קשוח מאוד לגבי אפשרות הכניסה לארץ ברישיונות ממשלת המנדט, כי הרישיונות ניתנו על ידי ממשלת המנדט. אותם הקריטריונים כמעט אותם הקריטריונים,
זה לא היה מופנה דווקא לגבי עדות מזרח, זה הונהג לגבי כל ארצות המזרח אירופה בתקופה ההיא, וזה בגלל גם מחסור כמובן ברשיונות עלייה. ולכן צריך להבין ש זאת אומרת, אני חושב שהסיבות האלה יצרו אווירה, היו אמורים ליצור אווירה מאוד נגטיבית, שלילית, לחוקרים, כולם היינו נערים, בכל אופן צעירים, כן, בשנות נאמר 25-30, שהלכו למושבים, הלכו לפרברים וכיוצא בזה, והתחילו להביא נתונים, לחקור, לראיין, להסתכל, להיות צופה משתתף וכיוצא בזה. אני לא יודע אם כל החוקרים, אותם 10-12 איש, היו מודעים לכל התיוגים והסטריאוטיפים השליליים, אבל אני מניח שקשה מאוד היה להשתחרר מהם אז. זאת אומרת, היה פה הצירוף א' של בורות, אי ידע, אי הבנה, אי הכרה של התרבות, של יהדות מרוקו. גם בגלל העובדה שהיו כל כך מעטים בארץ. התימנים ידעו הרבה יותר. לא הייתי אומר שכולם היו מומחים להיסטוריה של יהודי תימן, אבל ידעו הרבה יותר. שהם פשוט, הם היו פה רבים יותר ושנים ארוכות יותר, ובמספרים, והמפגשים עם העדה התימנית היו מאוד אינטנסיבי בתקופת, מאז בואה, בתקופת המנדט. לא תמיד נעימים, לא תמיד סימפטיים, לא תמיד, הרבה פעמים קונפליקטואליים, אבל היו מגעים. על כל פנים, ולכן אני הייתי אומר ברטרוספקציה, ואני מסתכל על העניין הזה, אני אומר, שאני בודק מה בעצם אמרו, מה חקרו, מה היו המסקנות. אני לא אכנס כרגע, גם יוחנן כבר עמד על חלק מהדברים, לא אדבר על הפירוט על המסקנות כי אין לי זמן, אבל אני רק אומר דבר אחד מרכזי. אי אפשר למצוא במחקרים האלו, גם ודאי לא של האנתרופולוגים, שהיו הרבה הרבה יותר, והיו הראשונים ש, ואני מודה בלב שלם ומודה להם על כך, שהם פיתחו את הרגישות מתוקף גם הדיסציפלינה האנתרופולוגית לתרבות של יהודי המזרח ולהבנת התרבות, לא רק להבנת כל מיני תהליכים ומבנים וכיוצא בזה, שאנחנו לפעמים הלכנו מסלול הזה והגענו לכל מיני סמטאות ללא מוצא וכיוצא בזה, אלא הם בהחלט פיתחו את העניין הזה של הרגישות לתרבות של העדות השונות ושל הבנת הדימויים והנוהלים הדתיים והתקסים הדתיים וכיוצא בזה. אבל לא רק הם, גם בספרות הסוציולוגית נטו, פרופר, לא דווקא אנתרופולוגית, אי אפשר למצוא סטריאוטיפים שליליים ותיוג שלילי של העדה המרוקאית. יש ביקורת, יש תיאורים שוודאי מעוררים עשויים היו לעורר אצל הנחקרים עצמם הסתייגויות מסוימות. אבל אי אפשר היה למצוא התלהמות, חס וחלילה, שלילה, חס וחלילה. אבל מה כן היה? ובזה אני רוצה לסיים. כי לא רק ש... אני חושב שזה גם פרי הדיסציפלינה, לא דווקא הסוציולוגית, אבל פרי הסוציאליזציה האקדמית.
בניגוד לחופש הפרוע, הדמיון הפרוע של כמה וכמה עיתונאים, היינו צריכים להביא תמיד הוכחות. אי אפשר לכתוב סתם, היה צריך להביא הוכחות מפורשות, ואני לא מדבר על מסמכים, אני מדבר על עדויות של הנחקרים עצמם, של יוצאי מרוקו, גם כמובן של הקולטים, תיאורים ככל היותר אובייקטיביים של מה שקורה במושבי עולים יוצאי מרוקו או בפרברים שונים כמו מוסררה. אי אפשר היה לברבר כפי שאומרים כיום, היה צריך להביא הוכחות לעניין הזה וזהירות בהגדרות. אבל הגענו למסקנה מאוד, ואני מדבר עכשיו כבר בסוף שנות ה-50, מסקנה מהפכנית, חתרנית כפי שקוראים לזה כיום, שנגדה לחלוטין את המדיניות הקליטה בארץ. כי מדיניות הקליטה בארץ דיברה על כור היתוך, מדיניות הקליטה בארץ דיברה על קיבוץ גלויות, לא רק במובן הזה שמביאים את כולם כאן, אלא גם את המיזוג גלויות, סליחה, קיבוץ ומיזוג גלויות, ושכל מושב קטן ויהיו בו רק 100 איש, כן, אני כבר מסיים, שיהיו בו אפילו 50 איש או 100 איש, ודאי פרוור ואחרי זה צריך להיות, לשקף את פני החברה כולה, צריכים לבוא לשלוח שם גם רומנים וגם עיראקים וגם מרוקאים, כל עדות ישראל, שום דבר לא סגור, כולם צריכים להיות מקום אחד, זה האידיאל. ואנחנו הגענו למסקנה שהיא באמת הייתה מרדנית לחלוטין, אמרנו לא, זו טעות גדולה, זה קאונטר פרודקטיב, זה נגד בכלל ההיגיון, לא רק התיאורטי, אלא נגד ההיגיון המעשי, נגד המציאות, זה יערוס את תהליך הקליטה במקומות האלה. ראינו את זה לנגד עינינו, איך הדברים האלו מתרחשים. כך שאני אומר, שרציתי לדבר על ניסוי ותהייה, וניסוי והסתגלות בתהליך המחקר, אני חושב שאם אפשר, אם אדם יכול להעיד על עצמו, או החוקרים יכולים להעיד על עצמו, אני חושב שבסך הכל לא הצלחנו לתאר את כל תהליך הקליטה בתקופה ההיא, זה היה גדול מדי בשבילנו, וגם קצר מדי מבחינת הפרספקטיבה ההיסטורית. אבל גם בראייה המצומצמת הזאת של 4-5 שנים, אבל בזמן אמת, הגענו למסקנה שיש צורך לשנות שינוי רדיקלי תהליך הקליטה. הדבר הזה נעשה רק במסגרת מושבי עולים בתחום מסוים כמו חבל לכיש, וזו אולי ההמלצה הראשונה ואולי האחרונה שהממסד קיבל מהסוציולוגים עד היום הזה. תודה רבה. אני מתכבד להזמין את פרופסור אליעזר בן רפאל, פרופסור לסוציולוגיה באוניברסיטת תל אביב ובעל הקתדרה לסוציולוגיה פוליטית, הוא נשיא האגודה הבינלאומית לחקר הסוציולוגיה שהיא האגודה הוותיקה ביותר בעולם ויושב ראש האגודה הישראלית לחקר שפה וחברה. אחד מתחומי המחקר שלו, אני מבקש ממך, אחד מתחומי המחקר של פרופסור בן רפאל הם רב תרבותיות בחברה הישראלית, ופרופסור בן ישראל ידבר על פניה השונים של יהדות מרוקו ומפגשה. פרופסור בן רפאל, סליחה, אני חוזר, פרופסור בן רפאל ידבר על פניה השונים של יהדות מרוקו ומפגשה עם המציאות הישראלית. בבקשה. תודה רבה. אני רוצה קודם לבקש להביע את רגשי ההזדהות שלי עם המשפחה על אובדן אישה יקרה ולוחמת למען מה שהיא האמינה בו, ושבעצם איתה אנחנו מתווכחים
כל הערב הזה. אם להתייחס לנושא של הסוציולוגיה הישראלית בתחום ההתייחסות ליהדות מרוקו ועדות המזרח לקליטת העלייה, אנחנו נתקלים בבעיות שבעצם הן לא בעיות רק אופייניות לסוציולוגיה הישראלית, הן בעיות של הסוציולוגיה בכלל. יש היום, ואגיד את זה בצורה פשוטה, יש בסוציולוגיה הכללית, הכלל עולמית, משבר זהות מאוד עמוק בין גישות שונות לדיסציפלינה. ואפשר להתייחס לויכוחים האלה, למשבר הזה, בצורה פשוטה למדי. התייחסות לשני קודים בסיסיים שהם היו קיימים בסוציולוגיה מראשית דחקה, שההתייחסות אליהם יצרה חילוקי דעות ומאבקים. הקוד האחד הוא, והדבר הזה היה משותף לכל מייסדי המקצוע, ההתייחסות לנושא של המציאות החברתית הייתה מתוך שאיפה, מתוך אספירציה ערכית. כשמרקס כתב את הקפיטל או את העבודות האחרות שלו, הוא ביקש בכך לשנות את העולם. כלומר, הייתה לו שאיפה ערכית בסיסית כלפי המציאות החברתית הזאת. אבל, וכך גם אצל דורקהיים, וכך גם אצל ובר, ואצל האחרים שיסדו את המקצוע. מצד שני, כולם, כל אותם מייסדים, היו, אמנם הם חלקו אחד עם השני על מה צריכה להיות המטרה, ומהם הערכים הנכונים. אבל מצד שני, כולם הסכימו על דבר אחד, שהאמת שלהם הם צריכים להוכיח באמצעות מחקר שמבקש לחשוף את האמת המדעית ולהקפיד על מתודולוגיה ועל להקפיד על אובייקטיביות, ועד כמה שאפשר כאשר נכנסים לחקר המציאות לנטרל מהמחקר עצמו מה שרוצים למצוא במציאות, לתת למציאות עצמה לדבר. זאת הייתה העוצמה, אני חושב, של הסוציולוגיה בדורותיה הראשונים כאשר היא צמחה, כהתייחסות חדשה לבעיות חברתיות, בשונה לפילוסופים ובשונה למטאפיזיקאים ובשונה לתיאולוגים השונים שגם הם בעבר עסקו בענייני חברה. אולם כאשר הסוציולוגיה הזאת צמחה והתפתחה וביקשה להיכנס לאכסניה של האוניברסיטה, להפוך למקור לגיטימי של ידע, להשיג תקציבי מחקר, להשיג סטטוס, היא יותר ויותר נדחפה לחקות את מדעי הטבע, שאז הופיעו כשיא הידע בכלל. ולכן אימצו יותר ויותר את הדרישה למתודולוגיה נכונה, למתודולוגיה מדעית, ולהסתייגות הולכת וגוברת מהתייחסויות ערכיות. כך שאנחנו מקבלים מה שהיום או תקופה ארוכה היה מקובל לכנות הזרם המרכזי של
הסוציולוגיה בעולם, במיוחד הסוציולוגיה האמריקאית, הדגש על מתודולוגיה, הדגש על הידע, והתייחסות ניטרלית עד כמה שאפשר בכלל לנושא ערכים. אולם שתי הגישות האלה, הגישה של המייסדים והגישה של המדעיסטים או הפוזיטיביסטים, אם אפשר לומר, המשותף שלהם היה הדגש על מחקר שייתן למציאות לדבר. אולם בהמשך הדרך, כשהתפתחו תנועות חברתיות שביקשו לגייס אנשים, שביקשו להציג את עצמם כתנועות מדעיות שמתבססות על ידע מדעי, משום שהמדע הוא שמזכה בלגיטימציה, הרי הופיע המושג של מחקר מגויס. המחקר המגויס, כפי שהוא בא בצורה קיצונית מאוד במשטר הסטליניסטי, אבל גם הופיע בלא מעט מקומות אחרים, המשטר המגויס פירושו, קודם כל מגדירים מה שרוצים למצוא, ואחר כך עושים את המחקר שחייב להגיע למה שרצו למצוא, כי אחרת אתה פשוט סוטה, אתה כלי שרת בידי הממסד, אתה מישהו שמזיק לעתיד האנושות וכו' וכו'. כלומר, אני עושה קריקטורה, לא אצל כל אחד הדברים הולכים בצורה כל כך קיצונית כמובן, אבל בסך הכל המטרה של המחקר ומה שרוצים להגיע כבר כתוב בכותרת של הצעת המחקר. למשל, היום קיבלתי ממוסד מאוד מאוד חשוב במדינת ישראל להקצבה למחקרים, מחקר ששמו צמיחתה של הגזענות בתרבות הישראלית. זאת אומרת, יודעים שיש צמיחה של גזענות בתרבות הישראלית, הבעיה היחידה היא זה לתת לזה סימוכים מחקריים. מעבר לזה, בשלב נוסף מהגישה הזאת, אנחנו מגיעים להתייחסות בכלל. מה זה מחקר? זאת אומרת שסוציולוגיה הופכת לשיח, לוויכוח. האמת המדעית נתפסת כאמת אידיאולוגית. הרי מפתחים ומטפחים את ההנחה שכלי המחקר הם מושפעים מהאידיאולוגיה של החוקר, ולכן אין בכלל משמעות לכשעצמה לפעילות המחקרית. זה חלק מהשיח האידיאולוגי. ואז אנחנו מקבלים מה שנקרא בסוציולוגיה הגישה הרלטיביסטית. הכל רלטיבי, הכל יחסי. משהו אמת בנסיבות מסוימות, הוא לא אמת בנסיבות אחרות, הוא אמת כשמתייחסים לאינטרסים מסוימים, הוא הופך לשקר כשמתייחסים לאינטרסים אחרים. ברור שכאן מכנה משותף של שתי אסכולות הראשונות נעלם, ואנחנו מקבלים ויכוח על זהותה של הסוציולוגיה. מהי בעצם סוציולוגיה? וזהו המשבר שרציתי לדבר עליו ושהסברתי אותו קודם, שהסוציולוגיה היום היא במצב של משבר, משום שהיא במצב של מאבק פנימי על זהותה. והדברים האלה שהם מאפיינים את הסוציולוגיה הכלל עולמית, ואפשר לראות את זה לפי ז'ורנלים שונים, ז'ורנלים כאלה וז'ורנלים אחרים, וכנסים כאלה וכנסים אחרים, המשבר הזהותי הזה הוא גם קיים וגם חי איתנו בקרבנו בסוציולוגיה הישראלית. אני רוצה, אם מותר, לנסות בקיצור עד כמה שאפשר להציג אותו בהקשר הישראל. אני חושב שהסוציולוגיה הישראלית
אפשר לדבר על פי מאמר מפורסם של סמי על שלוש גישות שהיו הגישות שהתחילו את הסוציולוגיה הישראלית, לפחות אחת מהן, אחר כך התפתחה השנייה, אחר כך השלישית, ובעצם שלוש גישות ששלושתן בעצם יצאו מהנחות ערכיות מסוימות, אבל שהמשותף ביניהן הוא, כפי שמשה אמר בסוף דבריו, הניסיון לתת למציאות לדבר, ולא להכתיב למציאות מה היא ומי היא. אבל כל אחת מהגישות האלה משכה אש מהגישות האחרות. מבלי להיכנס בפירוט לדברים, נגיד בקיצור כאן, שהגישה הראשונה, שאחר כך מבקרים קראו לה גישה ממסדית וכו', בעצם אני חושב, כפי שנאמר על ידי משה, שבראשית הדרך הגישה, הסוציולוגיה הייתה כל כך מצומצמת, היו כל כך מעט סוציולוגים ובעיות כל כך אדירות, שאין שום מקום לראות את הסוציולוגים האלה שהתמודדו עם הבעיות בשטח, כאנשים שראו את עצמם ככלי שרת בידי הממסד. מה שמבלבלים כאן, אני חושב, כשמציגים את הסוציולוגים האלה כמשחתים את הממסד, זה שהם פשוט אז פעלו מתוך תפיסה תיאורטית שלאו דווקא שאבה מהאינטרסים של הממסד, אלא שאבה מהתפיסות שהיו דומיננטיות בסוציולוגיה הכלל לאומית. כלומר, הגישה המפורסמת הסטרוקטורליסטית פונקציונליסטית, שנטתה לראות את החברה כמערכת, שכל אלמנט אמור להסתדר בצורה זו או אחרת בתוכה. הגישה הזאת שלטה בכיפה, והסוציולוגיה הישראלית תמצא אותה לאו דווקא משום שהתייחסה לצרכים של הממסד, אלא בדיוק מסיבות הפוכות, משום שהיא התייחסה לעצמה כענף של ידע כלל עולמי שהיא צריכה להשתלב בו. זאת הייתה בעצם המוטיבציה הבסיסית, שאפשר יהיה לפרסם מאמרים בז'ורנלים המובילים, להופיע בכנסים החשובים ולדבר אותה שפה כמו אנשים שיושבים שם. אבל יצא שהמושג המרכזי של אותה סוציולוגיה היה המושג אינטגרציה. כשמסתכלים על חברה כמערכת, שואלים האם כל המחכיבים הם אינטגרטיביים בתוך המערכת. וברור שמבחינה זאת, כי אם הכותרת היא כאן, אם היו טעויות של הסוציולוגיה כשהיא באה לחקור בעיות כלשהן, כולל יהודי מרוקו, אולי הבעיה שלה היה עודף המשקל שהיא נתנה למושג אינטגרציה. אבל מצד שני, היא גם מתור רגישות לשאלת האינטגרציה, היא גם שמה את האצבע על בעיות למיניהן. על בעיות שיוצרות מתחים, שיוצרות קונפליקטים. ולא בכדי סיים משה את דבריו קודם בכך שהוא מדבר על כך שבסופו של דבר סוציולוגים הגיעו לביקורת על מודל מיזוג הגלויות כפי שרצו לממש אותו בתוך המציאות הישראלית. המודל השני, שגם הוא יצא מהנחות ערכיות אבל מפרספקטיבה שונה, הפוכה, זה מודל הקונפליקט. ומודל הקונפליקט מעמיד במרכז את ערכי השוויון ואת ערך הצדק הדיסטריבוטיבי כאמות מידה
של חברה טובה. ועל בסיס זה מבקש, הגישה הזאת מבקשת לנתור ביקורת על על המציאות החברתית. ומתוך זה היא מעלה סטטיסטיקות. היא מדברת על חלוקת עמדות. היא מצביעה על תחומים שבהם יש יותר שוויון ותחומים אחרים שיש פחות שוויון. ומעלה את הנושא של יחסי כוחות. מה שהיה הרבה פחות מובלט בהתייחסות הקודמת. ולכן אפשר בהחלט לראות גם את גישת הקונפליקט כגישה שביקשה לתת למציאות לדבר. גם אם הקול שהיא העלתה מהמציאות היה קול שונה מהקול שהגישה הקודמת העלתה. גישה אחרת. הגישה ששמי במאמר שלו המפורסם קורא גישה תרבותית. הגישה התרבותית אומרת שבמציאות של אי שוויון, של אי צדק נתונה, ובמציאות שבה יש איזה שהם מנגנונים אינטגרטיביים, אם לקרוא להם כך, שכפי שפועלים כפי שפועלים, תגובות של בני אדם הן במידה בלתי מבוטלת לא רק פועל יוצא ישיר של אי השוויון או של מנגנוני אינטגרציה, אבל גם של תפיסות, גישות, שאיפות, התייחסויות של הדמויות עצמן, של בני האדם עצמם, של הקבוצות עצמן, גם כפונקציה של הערכים התרבותיים שלהם, של המורשות שלהם, של תפיסות החיים שלהם, של ניסיון החיים שלהם. ואומנם, הגישה הזאת מצביעה על כך, שבניגוד לגישת הקונפליקט, שבמדינת ישראל, כל התנועות שקמו על רקע אי השוויון, שקמו ישירות על רקע אי השוויון, כי יש כל מיני תופעות שהתפתחו בעקיפים כתוצאה של אי השוויון. אבל שקמו ישירות מאי השוויון, החל מהמחאה בוואדי סאליב, להמשיך בפנתרים שחורים, בתנועת האוהלים, בכל הקבוצות שרק יעלו על הדעת, התנועות האלה כולן כאחת נכשלו. נכשלו ליצור עובדות פוליטיות חברתיות חדשות. מצד שני, בניגוד לגישה שהדגישה את האינטגרציה, ומאחורי המושג אינטגרציה, המודרניזציה, שאנשים ילמדו דפוסים חדשים, התנהגויות חדשות, בסופו של יהיו כמו כולם, ייכנסו למודלים אחידים. אנחנו רואים בחברה הישראלית מודרניזציה מאוד מאוד בולטת של כל הקבוצות, ובסופו של דבר הדבר הזה לא הביא לחיסול, לביטול, למחיקה של הדתיות, של קיומן המובחן במידה זו או אחרת של קטגוריות חברתיות ש מתייחסות לאיזה שהם סמלים, לאיזה שהם אלמנטים של זהות קולקטיבית. ולכן, לפי עניות דתי, לפי הגישה התרבותית, אני חושב שיש להתייחס גם לעובדה שהיא לא הובלטה על ידי אף אחת מהגישות הקודמות, שהמושג הדתיות בחברה הישראלית יש להבין אותו, אותה, את התופעה הזאת, כתופעה של קולקטיב יהודי בתוך כלל יהודי. הממד של היהודיות כאתניות בקרב יהודי,
ומבלי להרחיב את הדיבור, ברור כבר, אני חושב רק כשאני אומר את הדברים האלה, שהדברים מאוד מאוד משתלבים עם העובדה, והדברים האלה נכתבו בשנות ה-80 המוקדמות, עם העובדה שהיום אנחנו רואים שהתופעה החזקה ביותר, ואפשר להימלט ממנה, ולא חשוב איך יפחשו אותה, התופעה החזקה ביותר, העדתית, והממשיכה ונמשכת, היא החיבור בין עדתיות ודתיות. עם הקונטקסט של כיפוח יחסי, עם הקונטקסט של התנסויות חיים קשות בחברה הישראלית, אבל בסופו של דבר הדברים מתחברים ומחזיקים מעמד כביטויים של קולקטיב מסוים כשמתחברים עם המושג של דתיות. אשתדל. מכל מקום, ומבלי להיכנס עכשיו לוויכוח לעומק של מה כל גישה וכו', אומר רק שיש כמה דברים שבכל זאת 40 שנה אחר כך, 40 שנה, הזמן עובר מהר, אבל זאת עובדה, אנחנו 40 שנה אחר כך, יותר מ-40 שנה אחר כך. כלומר, יותר מדור אחד. מה בעצם נשאר? מה הסיטואציה שנוצרה שכולנו פחות או יותר יכולים להסכים עליו משום שיש לנו קבלות מחקריות? שהחברה הישראלית היא חברה שהיא לא נתונה רק ואולי לא בעיקר לכיתוב בין מה שנקרא אשכנזים למה שנקרא מזרחים. החברה הישראלית נתונה להרבה מאוד שסעים. זהו מודל של רב תרבותיות, שעוד נגיד משהו על זה. ובתוך המודל הזה של רב תרבותיות, כשאתה הולך לבודק מי קרוב למי ומי רחוק ממי, אתה רואה שמי שקרוב, הכי קרוב למי, זה so-called אשכנזים ו-so-called מזרחים. ביחס לרוסים, ביחס לחרדים, ביחס לערבים, ביחס לעובדים הזרים, ביחס לאתיופים. וזה, כל זה חלק מהחברה הישראלית. בתוך החברה הזאת, אשכנזים ומזרחים מאוד קרובים אחד לשני. הם בעצם יחד המרכז של כל המערכת. הדבר השני, רוב המזרחים במדינת ישראל שייכים למעמד בינוני נמוך ומעלה, ולא למעמד בינוני נמוך ומטה. נגיד כ-60% מהמזרחים, בהערכה מאוד גסה. כלומר, לומר שהקבוצה המזרחית במדינת ישראל היא הקבוצה המקופחת, או שהיא קבוצה מקופחת בכללותה, אין זה כיסוי. דבר נוסף, במעמד הנמוך, אותם 40% מזרחים, אם אנחנו נותנים להם עיגול כלפי מעלה, אם 40% מהמזרחים הם במעמד הנמוך, הם מיעוט במעמד הנמוך הישראלי. אם כן, לזהות כיפוח חברתי עם מזרחים בישראל, זאת איוולת גם מבחינה זאת. מה? סליחה? אני מצטער, אין לי אישור לענות לך, אני אשמח אחר כך. אני מתנצל. דבר נוסף שלא שנחטאים מלתת עליו את הדעת, שהוא בעל משמעות מרכזית, אני חושב, גם אם לא יודעים בדיוק איזה משמעות, המהפכה הפוליטית שהתרחשה בישראל בשנת ה-80
בשנות ה-80, ואשר קודם הכניסה ייצוג מאוד מאוד חזק של מזרחים באליטה הפוליטית, על כל ענפיה, בהסתדרות, בנשיאות, בצבא, בממשלה, בכנסת, ומכאן גם חדירה ממשית, מחשימה, של מה שנקרא בני עדות המזרח, לתוך אליטות כמו התקשורת, כמו האומנויות, כמו הזמר הישראלי, ועוד ועוד. עכשיו, מה שאני אומר, אני חוזר ואומר, מה שיוחנן ואני מצאנו במחקר עכשיו, שעכשיו הסתיים, שמכל השסעים החברתיים בחברה הישראלית, זהו השסע העמום ביותר, החלש ביותר, הרך ביותר. זאת ועוד, אני עכשיו מיד גומר. יחד עם זה, שתי אותן גישות בסיסיות בסוציולוגיה הישראלית, שנוטות להמעיט בחשיבות של עובדות מחקריות. האחת, תוך מתן מס שפתיים לעובדות האלה, והאחת גם זה לא, הרי ששתי הגישות האלה ממשיכות לדבר על דיכוי המזרחי בחברה הישראלית, ממשיכות לשמש כוח רוויזיוניסטי ביחס למה שהיה, ומשקיעים את מיטב המאמצים שלהם לדיכוי שהיה מהרגע הראשון, מה שעוללו האשכנזים במחאות למזרחים, לטפח את המושג של תיאוריה של קשר וכדומה. זאת ועוד, יצירה ביחס למצב הנוכחי היום, מציאות וירטואלית. לא, אני מצטער, זה נורא מפריע. אני נורא מצטער, זה מפריע, לא? לא קיבלת את רשות הדיבור. לא, זה לא הוגן. אל תפריע לשיחה. לא ביקשתי. אני מצטער. אני מבקש את סליחתך, לא יודע מי זה, אבל מבקש את סליחתך. אין לי אישור לענות לך, אבל אשמח לעשות את זה בהמשך. ברגע שיושר. יש יצירה של מציאות וירטואלית, שההתייחסות שלי כמי שכן מתייחס לעובדות כדברים חשובים, הייתי אומר, אולי בצורה קיצונית מדי, שלא דובים ולא יח. למשל, כאשר... אל תוריד לי את הזמן הזה. מציאות וירטואלית. פתאום מזרחים הופכים לערבים יהודים. אז אני מתכבד להציג בפניכם יהודי סלאבי. אז מה? מבחינה אנתרופולוגית, צבע שיער, צבע עיניים, צבע אור, מה המשמעות שאני סלאבי כשאני מתפקד כישראלי? מה המשמעות שאתה ערבי כשאתה יהודי מרוקאי שיושב בישראל? מרוקאי אולי ברברי יותר נכון להגיד. אני חושב שמשתמשים בקטגוריות של תודעה קולקטיבית, כאשר מבקשים, מסתמכים על עובדות כאילו ביולוגיות. זה ברור שהיהודים בכל מקום שהגיעו, זכו להרבה מאוד תחומות גנטיות. המושג יהודי אף פעם לא היה מושג גנטי. עצם להציג ערבי יהודי יחד, זה שטנס. יהודי זה מושג
תרבותי במובהק. אם ערבי זה גם מושג תרבותי במובהק, צריך להוכיח, צריך לבסס את זה. בינתיים לא שמענו על ביסוס כזה. גם לא שמענו על ביסוס כזה מצד הערבים הלא יהודים, שיכירו ביהודים כערבים, חוץ מהבן של קדאפי. אני... עכשיו, תן לי בכל זאת עוד 3 דקות, בסדר? לא יהיה לי זמן להכריז, זה יהיה לי זמן. משפט סיום, סליחה על התשובה. כן. יש עוד 2 דוברים וזה לי נורא קשה. אני אומר, אני אעשה משפט, יהיה קצת ארוך. הדברים האלה מזכירים לי את מה שקרה עם האינטליגנציה שהייתה קיימת בארץ אולי הכי מתקדמת במחאות, מה שלא יאמר המושג הזה, צרפת. כאשר במשך 30 שנה האינטליגנציה הצרפתית הייתה סטליניסטית, לא אחרת מסטליניסטית, טיפחה לעצמה מושגים שראו את העולם בשחור לבן כבאדום לבן או באדום שחור, וראו את האדום כשחר האנושות. אנשים יושבים בפריז בקפה פלור מסביב אפריטיף ומדברים על גדולתו של סטלין, ועד כמה זה קשה בצרפת לחיות בחברה מעמדית ומדכאת. הדיון הווירטואלי הזה על דברים שבעצם כחוקר קשה לי למצוא להם אישוש, הוא בעייתי ביותר, אבל כמו שראינו בצרפת, הדברים עוברים, יש סיכוי שגם פה זה יעבור. תודה רבה. אני מודה לפרופסור בן רפאל, אני מצטער על התפקיד כפוי הטובה שנכפה עליי במסגרת הזמן. לא, הדובר הרביעי, אני אשמח לקרוא את הספר לאחר מכן, אבל זה לא... אבל למה אתה... תודה. תודה. סליחה, לא. אנחנו נזמין עוד מעט הסדרנים שיוציאו אותך, זה לא הולך ככה. הדובר הרביעי הוא פרופסור סמי סמוכה. פרופסור סמוכה, פרופסור לסוציולוגיה מאוניברסיטת חיפה, מתמחה ביחסים אתניים משוואתיים ובחקר החברה הישראלית, ושמענו עליו כאן. הוא פרסם בהרחבה על שסעים פנימיים בחברה הישראלית, ובמיוחד על יחסי ערבים יהודים ומזרחים אשכנזיים. מחקריו האחרונים עוסקים בנושא אופי האתני של הדמוקרטיה הישראלית בפרספקטיבה השוואתית, ובנושא השלכות תהליך השלום על החברה הישראלית. ספריו כוללים ישראל, פלורליזם וקונפליקט בערבית, וערבים ויהודים בישראל, 2 כרכים באנגלית. פרופסור סמוכה ידבר על הנרטיב האשכנזי והנרטיב המזרחי, יהודי מרוקו והסוציולוגיה הישראלית של יחסי העדות. אני מודה לכם. אני... בשבילי הדיון הזה הוא בהחלט נערך מבחינתי בנסיבות טרגיות, כי אני לא הייתי אמור להשתתף בו. אני מחליף את דוקטור ויקי שירן. אני רוצה להתחיל בכמה מילים לזכרה. את ויקי הכרתי ב-1979 כאשר היא ובעלה חיים שיושב איתנו בחרו בי להציג את הבעיה הדתית בפני המועצה לתרבות ואומנות. אחר כך הכרתיה במסגרת המאבק נגד סדרת הטלוויזיה עמוד האש, שבה סופרו תולדות הציונות והיישוב עד הקמת המדינה, תוך התעלמות גמורה מהמזרחים. בקסם האישי שלה ובמרץ הבלתי נדלה שלה, ויקי גייסה אותי ועוד רבים לעורר דעת קהל, להפגין ולפנות לערכאות כדי לתקן את הסדרה. המאבק נגד הסדרה נכשל, אך היו לו השלכות על הפעילים ועל העברת מסר לממסד האשכנזי, שעבור התעלמות מהמזרחים הוא ישלם מחיר.
הלקח הזה אכן נלמד באופן חלקי ביצירת סדרת הטלוויזיה תקומה, שהייתה המשך לעמוד האש, עם תפיסה יותר פלורליסטית וביקורתית. אני מקווה שבתור ממלא מקום של ויקי בדיון זה אומר דברים לפי רוחה ובכך אכבד את זכרה. אני רוצה לדון בקשר שבין הנרטיב הדתי וסוציולוגיה. נרטיב זה מה שאנשים חושבים וסוציולוגיה זה מה שחוקרים מוצאים ומפרסמים. לשם כך אני אבחין בין נרטיב מזרחי ונרטיב אשכנזי, וכן אבחין בין שלוש אסכולות בסוציולוגיה. סוציולוגיה קלאסית של הזרם המרכזי, סוציולוגיה ביקורתית וסוציולוגיה רדיקלית. אבדוק את הקשר בין שני הנרטיבים האלה ובין שלוש הסוציולוגיות האלה. אני אתחיל עם הנרטיבים. נרטיב, כל עדה יוצרת לה נרטיב לגבי מצבה. הנרטיב כולל עובדות, מיתוסים, באשר לקורות שלה בעבר, חוויות, הישגים, מעשי גבורה, תבוסות, טראומות, סכסוכים, אכזבות ועוד. וגם היחס שלה לעדה האחרת. הנרטיב פועל כפריזמה שדרכו משתקף העבר, אך גם נתפסים ונשפטים אירועים בהווה ותקוות לעתיד. הנרטיב אם כן מעצב את השיח שמורכב ממושגים, מהנחות סמויות, וזה משמש לה את הקבוצה להבנת מצבה ולקבעת היחס שלה לקבוצות אחרות. זה המושג נרטיב בהבחנה ממחקר שאדם עושה על מנת לבחון את העובדות בצורה אובייקטיבית כמה שאפשר. עכשיו, מהו הנרטיב המזרחי כלפי מצבם וכלפי ולגבי קליטתם בחברה הישראלית? בזיכרון הקיבוצי של הרבה מזרחים היום, גם בדור השני ובדור השלישי, שנות ה-50 היו שנים של מצוקה עמוקה, ניוון במעברות ובעיירות הפיתוח, הרס המסורת והדת, דיכוי תרבותי, השפלה, אפליה עדתית, בוטה מצד ממסד מתנשא, אכזבה קשה, ניכור ודחיקה לשוליים. בתחושת האבל והטראומה יש כדי להסביר את הכעס של רוב המזרחים כלפי השמאל שעמד אז בראש הממסד ונתפס כאשם במצבם של המזרחים, ולתמיכתם של הרוב המכריע של המזרחים בימין. זה פחות או יותר הנרטיב המזרחי. אבל הנרטיב המזרחי הזה מאוד שונה מהנרטיב האשכנזי, מה שהאשכנזי הממוצע חושב על עצמו ועל יחסו למזרחים. מנקודת מבטם של האשכנזים, בשנות ה-50 סבלו העולים והוותיקים כאחד מתנאי מחסור. הוותיקים הסכימו לעלייה המונית אף על פי שהייתה מעל לכושר הקליטה של המדינה הצעירה והדלה. העולים המזרחים באו בחוסר כל וללא השכלה, ונעשה ניסיון כן להקנות להם תרבות ישראלית מודרנית במקום תרבותם הנחשלת. הממסד פעל בתום לב, את השגיאות שנעשו פה ושם לא היה אפשר למנוע, ובכלל המזרחים צריכים להכיר תודה על מה שנעשה עבורם. בסופו של דבר המפעל הגדול של העלייה והקליטה הצליח. בנרטיב האשכנזי הזה אין מקום לטרוניות של המזרחים, אין את מי להאשים ואין כל עוול לתקן. התודעה ההיסטורית האשכנזית מכירה בתחושות הקיפוח של המזרחים, אך היא גורסת שלא היה קיפוח, והיא מייחסת אי רציונליות למזרחים הפועלים בהווה על פי תחושות עוול ושאיפות נקם לא מוצדקות. עכשיו, קשה מאוד להפריד בין נרטיב ובין היסטוריה. נכון שיש מדע אובייקטיבי במרכאות, אנחנו משתדלים להיות אובייקטיביים,
אבל אנחנו ניזונים מהנרטיבים האלה גם כחוקרים. והשאלה שאני מיד אציג ואני אענה עליה, הסוציולוגיה הישראלית לאיזה נרטיב היא קרובה? או אמרתי אין סוציולוגיה ישראלית, יש שלוש סוציולוגיות ישראליות. והשאלה מדוע הסוציולוגיה הזאת מהסוג הזה קרובה לנרטיב הזה ולא לנרטיב הזה. אבל לפני שאני אעשה את זה אני אגיד משהו על יהודי מרוקו. יהודי מרוקו בישראל הפכו ללב הבעיה הדתית. וזאת אפשר להגיד כבר מ-49. אם אנחנו רוצים להבין את הבעיה הדתית, הכי טוב לקחת את הבעיה המרוקאית או את המרוקאים כסמל וכליבה של הבעיה הזאת. מה מאפיין אותם שעושה אותם לכאלה? קודם כל זה העדה הגדולה ביותר מקרב המזרחים. רובם מרוכזים בשכבות הנמוכות. ורוב המזרחים שבשכבת המצוקה הם מרוקאים. מרוקאים מהמעמד הבינוני מהווים עדיין שכבה דקה. זיקת יהודי מרוקו למסורת ולדת עודנה חזקה. יהודי מרוקו חיים ברובם בפריפריה. נגד יהודי מרוקו התפשטו הסטריאוטיפים הגזעניים ביותר, ונגדם גם הופעלה האפליה החמורה ביותר בתולדות המדינה, שזה מדיניות הסלקציה ושימוש בכוח להפניה שלהם לעיירות הפיתוח. הנרטיב המזרחי שציירתי אותו קודם הוא המושרש ביותר ובולט ביותר בקרב יהודי מרוקו. ולבסוף כל תנועות המחאה היו ממוקדות ביהודי מרוקו. הריאקציה האשכנזית לעלייה ההמונית של המזרחים התמקדה בסכנה המרוקאית. לא במקרה ב-1949 הכוכבים של המאמרים של אריה גלבלום היו המרוקאים. בתאי שהוזכר כאן דיבר The Moroccan Peril של החברה הישראלית עוד ב-52. ומהומות ואדי סליב בחיפה ב-59 ניסו על ידי המרוקאים והם התפשטו לכל הארץ במשך 3 ימים. תנועת הפנתרים השחורים הייתה תנועה בעיקרה של פעילים ומנהיגים יוצאי מרוקו. מפלגת תמי הייתה מרוקאית בעיקרה, והמסה הקריטית של תנועת ש"ס כתנועה חברתית ולא רק כמפלגה היא מרוקאית. לכן אפשר לראות את המרוקאים כסבל של הבעיה הדתית בישראל, והם אומרים שהבעיה נפטרה, אז צריך להגיד להם איכן המרוקאים נמצאים היום. ועכשיו אני אעבור לסוציולוגיה הישראלית. אני אתחיל בסוציולוגיה הישראלית הראשונה, הסוציולוגיה הקלאסית של שנות ה-50 וה-60. כי כאשר אומרים הסוציולוגיה הישראלית, בלי לפרט מתכוונים לסוציולוגיה הישראלית של שנות ה-50 וה-60 בהקשר הזה. נשאלת השאלה אם כן, הסוציולוגיה הישראלית הזאת הקלאסית שידועה גם בשם הסוציולוגיה הירושלמית, האם היא הבינה את המרוקאים ואת המזרחים בכלל, ולאיזה נרטיב היא הייתה מקורבת? אני חושב שקרבה לנרטיב היא מבחן עבור הסוציולוגיה, כי זה האמפתיה, זה ההבנה. עכשיו אני אומר בצורה חד משמעית שהסוציולוגיה הישראלית הקלאסית הייתה קרובה לנרטיב האשכנזי ושללה את הנרטיב המזרחי. היא קיבלה את הנחת היסוד
שהבעיה הדתית במהותה היא תרבותית ונובעת מנחשנותם התרבותית של המזרחים. היא האשימה את המזרחים במצבם, היא יחסה לממסד כוונות טובות או לכל היותר שגיאות ולא מדיניות של אפליה עדתית. היא גם האמינה בשילוב באפשרות שהמזרחים יעשו למודרניים ואז הבעיה העדתית תיעלם. הסוציולוגיה הישראלית הקלאסית לא רק קנתה ללא ביקורת את הנרטיב האשכנזי, אלא גם נתנה לו תוקף והצדקה. עכשיו, מדוע? מה גרם לסוציולוגיה הישראלית להיות קרובה לנרטיב האשכנזי? לא כל כך פשוט. יש שלוש סיבות לזה. סיבה אחת, הסוציולוגיה הישראלית של שנות ה-50 וה-60 הייתה מגויסת לתנועה הציונית ולממסד של תנועת העבודה. הסיבה השנייה, הסוציולוגיה הישראלית השתמשה במודלים תיאורטיים ששלטו אז בסוציולוגיה העולמית, או יותר נכון המערבית, והם מודרניזציה, בינוי אומה וכור היתוך. והסיבה השלישית הייתה, נכון, הסוציולוגים היו אשכנזים בני היישוב הוותיק שספגו בחוויותיהם האישיות את הנרטיב האשכנזי, ולכן זה השפיע עליהם. אני אעבור עכשיו לסוציולוגיה השנייה, גם במהלך היסטורי. בשנות ה-70 עלתה הסוציולוגיה הביקורתית. היא תקפה את הסוציולוגיה הישראלית הקלאסית ואת גישתה לבעיית העדות. בינתיים התברר שהבעיה הדתית לא נעלמה, ובעקפין אף משפיעה על החברה הישראלית, כמו למשל הזעזועים שגרמה תנועת הפנתרים השחורים והמהפך הפוליטי שלו תרמו המזרחים. הסוציולוגים הביקורתיים טענו שלא הגיוני ולא מציאותי לנתח את יחסי העדות בישראל רק יחסי תרבות ולהתעלם מיחסי כוח, אפליה וניצול. היא גרסה שהיישוב הוותיק בשנות ה-50 ניצל את יתרונותיו ליצירת ריבוט עדתי מובנה. היא סברה שהייתה אפליה עדתית מכוונת בשנות ה-50. היא אמרה שמיסוד של ריבוט עדתי קשה ביותר לשבור לאחר התהוותו, כי פועלים מנגוננים בחברה הישראלית להנצחתו. תפיסות אלה של הסוציולוגיה הביקורתית של שנות ה-70 וה-80 נתנו תוקף והצדקה לנרטיב המזרחי והמרוקאי. הן הציגו את המזרחים כקורבן ואת האשכנזים כתוקפן, אם כי בצורה חלקית ומעודנת. הסוציולוגיה הביקורתית נשארה בתוך השיח הציוני. היא אפילו הדגישה את שותפות הגורל בין מזרחים לאשכנזים, וראתה את ההפרדה בין יהודים לערבים כעובדה קיימת, ולא דיברה על סולידריות בין מזרחים וערבים. עכשיו, אותם שלושת הגורמים המסבירים את הזיקה שבין הסוציולוגיה הקלאסית לנרטיב האשכנזי יכולים להסביר את הזיקה שבין הסוציולוגיה הביקורתית לנרטיב המזרחי. קודם כל, המדע בישראל נעשה פחות מגויס ויותר אוטונומי בשנות ה-70. הציונות והחברה הישראלית היו יותר מבססות אז, ולא היו צריכות את ההגנה והמגויסות של היהודים כמו בעשור הראשון. בסוציולוגיה המערבית התחלפו המודלים התיאורטיים בעקבות המהפכה הגזעית והאינטלקטואלית בארצות הברית בשנות ה-60. המודלים החדשים היו פלורליזם במקום כור היתוך, גישות של קונפליקט במקום גישות של קונסנסוס,
גישות של תלות וניצול מעמדי במקום שילוב ושיתוף פעולה. ולכן הסוציולוגים של שנות ה-70 למעשה הושפעו מאותם מודלים, כמו שאלה הסוציולוגים שנות ה-50 הושפעו מהמודלים שאז שלטו בסוציולוגיה. והגורם השלישי זה החוקרים החדשים שפעלו בשנות ה-70 קיבלו את השכלתם בחוץ לארץ ולא באוניברסיטה העברית, וגם עבדו באוניברסיטאות החדשות שקמו, כמו כן הגיעו לאקדמיה גם חוקרים וסטודנטים מזרחים שחוויותיהם האישיות תאמו את הנרטיב המזרחי. אני עובר לסוציולוגיה השלישית. בעשור האחרון עלתה סוציולוגיה חדשה שמן הדין לכנות אותה סוציולוגיה רדיקלית, משום שהיא מערערת על הגישות המדעיות והערכיות הן של הסוציולוגיה הקלאסית והן של הסוציולוגיה הביקורתית. הסוציולוגיה הרדיקלית מבוססת על מספר הנחות יסוד. הציונות, כמו כל תנועה לאומית, היא מלאכותית ודכאנית. החברה הישראלית היא חברה קולוניאלית, והמשטר הישראלי איננו דמוקרטיה. איננו דמוקרטי. לפי גישה זו, המזרחים היו קורבנות הציונות, כמו הערבים הפלסטינים. יהודי המזרח חיו בדוק קיום, בכבוד ובשלום עם הערבים והמוסלמים בארצות מוצא, והציונות היא שערערה את מעמדם. הם גויסו לפרויקט הציוני בעל כורחם. הם עברו תהליכי חילון ומודרניזציה מואצים בארצות מוצאם, בעוד שהתנועה הציונית והממסד האשכנזי הם שהדבוקו להם תווית מסורתית ונחשלות, כלומר עשו להם אוריינטליזציה. הם מופלים לרעה כמו שהערבים, וכי הפתרון לבעייתם הוא פוליטיקה של זהויות, מאבק וסולידריות עם הערבים להפוך את ישראל למדינת כל אזרחיה. אני שואל את השאלה עכשיו שאני שאלתי קודם לגבי שתי הסוציולוגיות הקודמות, לאיזה נרטיב שייכת הסוציולוגיה הזאת? לנרטיב המזרחי? לנרטיב האשכנזי? הסוציולוגיה הזאת מתיימרת לייצג את הנרטיב המזרחי האותנטי במרכאות. מה זה נרטיב אותנטי? אני לא יודע. לדעתי הסוציולוגיה הרדיקלית זרה הן לנרטיב האשכנזי והן לנרטיב המזרחי. היא זרה לרוחם של המזרחים בישראל. זו גישה פוגעת בכבודם של המזרחים והציגה אותם ככלי ריק וחסר רצון משלו וכיצירה מלאכותית של ממסד אשכנזי ציוני. עכשיו, מה הם הגורמים שמסבירים את עלייתה של הסוציולוגיה הרדיקלית? אני חוזר לאותם שלושת גורמים, הגורמים. אחד, החברה הישראלית הפכה להיות הרבה פחות מגויסת מאשר בשנות ה-70. היא יותר דמוקרטית, יותר פתוחה לרוחות המנשבות בעולם, שרואים בציונות תנועה גזענית, ובישראל חברה קולוניאלית. בית, בסוציולוגיה המערבית חדרו מודלים רדיקליים כמו פוסט-קולוניאליזם ורב תרבותיות, בנוסח מסוים, כי יש הרבה גרסאות של רב תרבותיות. ולבסוף קם דור חדש של חוקרים שמחוברים לרשתות מדעיות עולמיות רדיקליות, ושיש להם צורך להתבדל, לבדל את עצמם מהסוציולוגים הביקורתיים
בוודאי ובוודאי לא מהסוציולוגים הקלאסיים, על מנת לצבור מעמד משלהם. אני רוצה לסיים בשתי הערות. האם הסוציולוגיה הישראלית הבינה, מבינה את יהדות מרוקו? אם המבחן החשוב הוא קרבה לנרטיב, ולא צריך לזלזל בנרטיב, נרטיב זה לא מדע, אבל שיש לאנשים תפיסה מסוימת וחוויות מסוימות, צריך גם את זה לבדוק. צריך לקחת את זה ברצינות. אין ספק שמשלוש הסוציולוגיות שתיארתי, הסוציולוגיה הביקורתית היא הסוציולוגיה הקרובה ביותר לנרטיב המזרחי. שתי הסוציולוגיות האחרות מרוחקות ממנה. נקודה השנייה, הסוציולוגיה הקלאסית לא נשארה על שמריה, היא לא הסוציולוגיה היום הקלאסית של שנות ה-50 ו-60, זה לא הסוציולוגיה של היום של הזרם המרכזי, היא השתנתה, היא לא ספק התקרבה לתפיסה הביקורתית בסוציולוגיה, אבל היא עדיין שונה ממנה. וברשותך מילה אחת על ויקי שירן שבה פתחתי, ואני רוצה לסיים. אני חושב שויקי שירן, עד כמה שאני הכרתי אותה, במשך שנים רבות מקמה את עצמה בתוך הסוציולוגיה הביקורתית. והמפגשים שהיו לי איתה והיו מעטים מאוד בשנים האחרונות, ואני הקשבתי לה גם בהופעות הציבוריות שלה, היה בנימה מפויסת. שאותי מאוד הפתיע, והנימה המפויסת שהייתה לה, אני זוכר אותה בשנות ה-80 הראשונות ובסוף שנות ה-70, ככה מיליטנטית, הנימה המפויסת הזאת גם בין השאר התבטאה באמפתיה עצומה לסבל של יהודי אשכנז, וזה התבטא גם בעבודה שהיא עשתה על ילדים בתקופת השואה. תודה. הנריאת דהן כלב, שהיא ראש התוכנית למגדר באוניברסיטת בן גוריון, מתמחה בציונות ובתיאוריה פוליטית, פוליטיקה ישראלית, תוך דגש על הציונות והמזרחיים, היום יושבת באוקספורד בשבתון ועוסקת בתיאוריה פוסט קולוניאלית. בבקשה. לא, זהו, על הזמן. לא, לא יהיה לך. אני מצטער, אבל ככה חרגנו בהרבה. טוב, אני רוצה להרחיב, או ללכת בעקבותיו של סמי סמוכה, ולהרחיב את הדברים. וההתלבטות המרכזית שלי אם לקרוא את הדברים או לומר אותם, הכוונה המקורית הייתה לומר אותם, אבל מאחר ומסגרת הזמן היא מאוד נוקשה ואתם ודאי כבר מותשים, אז אני אקרא את הטענות ואת המסקנות שלי, ואחר כך אני אביא את התימוכין ככל שיתיר לי יושב הראש, ואני אשתדל גם בכל זאת לחרוג מהזמן, כי אני ראיתי שכל האחרים לא היו ממושמעים. הנושא של הפאנל הוא מרוקאים בעיני הסוציולוגיה הישראלית, ואני חושבת שהתשובה היא נורא פשוטה. הסוציולוגיה לא הבינה לא את יהודי מרוקו ולא את יהדות מרוקו. יהדות במובן ציוויליזציה. ובזה פספסה התרבות הישראלית והחברה הישראלית, אני חושבת, עמוד תווך מאוד גדול מבחינת החוליה שיכולה הייתה להיות מה שנקרא בקבון או החוט שדרה בחברה הישראלית ובתרבות הישראלית. אני יושבת באוקספורד ולכן כל החומרים שלי שם בבאר שבע ולא הצלחתי להגיע אליהם, אז אני אסתמך על מקורות ידועים ואני אלביש אותם קצת בלבוש ביקורתי שיונק ממה שאני עושה היום באוקספורד. אני רוצה לדבר על איך הפכו המרוקאים במחקר הסוציולוגי למקרה של המקרה, המקרה המרוקאי של המקרה המזרחי. בלשון יותר אקדמית זה ה-case study, או
מקרי החקר של הסוציולוגים להבנת הדתיות בארץ. לעניין זה, כשאנחנו אומרים סוציולוגיה, ואני חושבת שגם כל הדוברים האחרים הסתכלו על העניין הסוציולוגי בצורה קצת יותר מטשטשת, במובן הזה שיש סוציולוגים שפועלים במחלקה לחינוך ויש סוציולוגים שפועלים במחלקה למדע המדינה, ולכן אנחנו מדברים על כל מדעי החברה, או במחלקה לכלכלה וכן הלאה, אנחנו מדברים על כל מדעי החברה. כדאי לשים לב לזה, ולכן גם בגלל שיש משבר בדיסציפלינה, אני חושבת שטוב אגב שיש משבר, אבל אני חושבת שזה אחד הדברים. אז אני אתייחס למחקר בצורה קצת פחות ממושמעת מהבחינה הזאת. מתוך מעקב אחר המחקר בתחום הזה, אני רוצה להראות מה הייתה המתודולוגיה ומה היו הפרדיגמות ובאיזה אופן נבנתה קונסטרוקציה שנקראת המרוקאים בישראל. קונסטרוקציה שכמובן כבר הרבה שנים אני וחבריי לדרך הפוליטית מנסים לפרק אותה בתוך הממסד האקדמי באמצעות המתודה המחקרית המכונה דקונסטרוקציה, ולכן אני ארצה לטעון כאן שבעצם לכל סוציולוג יש נרטיב. זה לא שיש נרטיבים ויש סוציולוגים שהמציאות קופצת עליהם. הסוציולוגים קופצים על המציאות, מבררים בתוך המציאות את הסוגיה שהם רוצים לבחור, מאוד סלקטיביים, זה לא שהדבר נכפה עליהם. ולכן אני אטען כאן שלכל סוציולוג יש נרטיב. הסוציולוגיה הישראלית כשלעצמה ניצבה בפני המזרחים כשהיא רואה בהם מקרה מחקר של בעיה. אנחנו למדים זאת מימי המחקר הראשונים של הסוציולוגיה. המחקר על המזרחים והעדות לא התחיל לאחר שנים כשהתברר שיש בעיה שצריך ללמוד אותה, אלא הוא חקר בעיה כי הוא ראה אותה כבעיה מלכתחילה. וכמו שאמרתי, אני מעדיפה לומר את המסקנות שלי ואחר כך מה שיתיר יתיר הזמן. גם אני מחלקת את הדברים לשלוש תקופות, כאשר בתוך התקופות יש כמה תמות שמתפתחות. הבחנות מתייחסות ממבט על לתמונה הבאה. התקופה הראשונה, מקום המדינה ועד סוף שנות ה-60, המחקר עוסק במזרחים, כשהמרוקאים מובאים שם כמקרה מדגים, case study. הבחירה של החוקרים נפלה למרוקאים לא במקרה. יוצא מהמחקרים שבכל פעם שרצו לחקור אלימות, פיגור, כוח, נחשלות, כבוד, פרימיטיביות, המרוקאים היו קבוצה שנתנה תוצאות מאוד מובהקות. על העניין של בעייתיות באיך מביאים לתוצאות מובהקות בממד הסטטיסטי, אני לא אכנס, חלק מהסוציולוגים כאן דיברו על זה, אבל גם במחקר הסטטיסטי אנחנו מגיעים למסקנות מאוד פרובלמטיות בכפוף לאיך מאבדים את הנתונים, איך שואלים את השאלות, ואני לא אכנס לזה, אנשי המחקר יודעים על מה אני מדברת. חקר הסוגיות האלה צמח מקרקע של בעיות הגירה וכפיית קור היתוך על עולים שלא היו שווים לפרויקט הציוני מבחינת האתוס שלו. החיבור בין עלייה ומזרחים הוליד מחקרי חתך לא רק בנושאים ניטרליים כגון השכלה, תעסוקה, בריאות, היגיינה, ילודה, אלא גם בחינה של תכונות אופייניות למזרחים ולמרוקאים בפרט. לעומת זאת, לא נבדקו תכונות של אוריינות, של למדנות, פייטנות, משוררות, לא נבדקו תודעה פוליטית, השתתפות פוליטית. אחר כך אנחנו מוצאים את זה קצת בספר הגדול של ליסק ואורוביץ, אבל גם שם אנחנו מוצאים את זה בפרספקטיבה מאוד מסוימת, ואין לי זמן לפרט כאן. אני חושבת שזה נבדק באותה רוח שנבדקו המחקרים קודם לכן לגבי המרוקאים. גם המחקרים הניטרליים כביכול בעצם מצאו את מה שחיפשו, הרגלים ודפוסים רעים, נחשלות, מזג רע וכו'. בתקופה השנייה, משנות ה-60 עד אמצע שנות ה-80, אין שינוי ממשי במגמה, ובולטים המחקרים שמתמודדים עם השאלה האם התכונות הללו מהותניות או הבנייתיות. כלומר, האם הנסיבות הסוציו-אקונומיות בהם חיים המרוקאים בישראל הופכים אותם לאלימים, נחשלים, טעוני טיפוח ובעלי נטיות כאלה ואחרות, למשל הומוסקסואליות, או שמדובר בערכים מהותניים? התשובה לא ברורה. יש עמימות, ועל כל פנים אין מחקר שמפריך את המהותנות או מבקר אותה, כך שהיותם של המרוקאים כאלה אלימים או כאלה נכשלים בגלל שהם מרוקאים נשארת תלויה ומהדהדת. אין התמודדות עם השאלה האם יש כאן הבנייתיות. יוצאים מכלל זה בפרק הזמן הזה מחקריהם של מה שניתן לקרוא אז הסוציולוגים החדשים לתקופתם, דבי ברנשטיין, שלמה סבירסקי וסמי, שלא עומדים על מרוקאים דווקא,
וגם הופכים את המגמה המתודולוגית ומותחים ביקורת על הממסד כאחראי למצובם של המזרחים במקום שהם ממוצבים. הביקורת שלהם מופנית כלפי הממסד, לא כלפי מושאיו. הם נותנים מקום לנשים, גם נשים מזרחיות, במחקרים שלהם ומקדימים בכך את המחקר הפמיניסטי שמתפתח שנים אחדות לאחר מכן. החלק השלישי באותו פרק זמן זה, בשנים האלה יש עוד שלושה ענפים של מרוקאים שחוקרים על מרוקאים, אין בקרבם סוציולוגים, אלא יותר מדעי הרוח, היסטוריה, ספרות, והם נמצאים בתוך הקנון. למרות שהם נמצאים בתוך הקנון, מי שקורא את הטקסטים של משה בר אשר וטקסטים אחרים, יכול לראות שיש חתרנות מסוימת בתוך הטקסטים. אחרי הפנתרים, יש מחלקה חדשה במשרד החינוך שקרויה מורשת עדות המזרח, ומחלקה חדשה במוזיאון ישראל שמתמקדות באומנות ופולקלור אתני, ועיקר המחקר מוקדש לפולקלור היהודי של ארצות ערב עם פוקוס על מרוקו. הסוג השלישי הוא סוג גם אנחנו רוצים. ספרות המחקר על כך שגם המרוקאים היו חלק באתוס הציוני, הייתי אומרת גם בויקטימוקרטיה הישראלית, על משקל דמוקרטיה הישראלית, ואז יש חיבורים מעטים וקטנים שמתחילים לדבר על זה שמרוקאים היו גם מעפילים, גם אנשי מוסד, היו גם במחנות עבודה וכן הלאה, על מנת לחבק אותם ולהכניס אותם לחברה הישראלית. התקופה השלישית משנות ה-90 ואילך, בעיקר סביב ש"ס וחקר התופעה, ועל יסוד ההיסטוריה של כמה עשרות שנים בה התחוללו מחאות והתפתחה תודעה פוליטית, הדיבור הבוטה על מרוקאים במחקר עובר עידון וסובלימציה. בתחומים מסוימים, באופן מפתיע הם אפילו נעלמים. גם כשמדובר במחקרים בהם נוכחותם של מרוקאים מובהקת וברורה, כמו למשל מחקרים של ש"ס. אצל יואב פלד המילה מרוקאים באחד המאמרים שלו בכלל לא מופיעה בנושא של ש"ס. ההבחנה היא שבתקופה זו מנגנון הפוליטיקלי קורקט בסוציולוגיה הישראלית פועל בעוצמה רבה. בנוסף כמובן, לא ניתן להגדיר את הקטגוריה באופן ברור בגלל שבני דור שלישי נולדים לישראלים שמוצאם ממרוקו והמפקדים לא מאפשרים מעקב. יתר על כן, מספרם של הנישואים המעורבים גם הם מקשים על איתור מדויק של מי הוא מרוקאי, ועל כך יעידו מחקרים כמו של מומי דהן שמסייג מאוד מאוד את מחקריו כשהוא בודק את ההישגים בחינוך של המזרחים ושל המרוקאים בתוכם. במקביל וללא קשר, מתפתחת בשנות ה-90 מגמה חדשה שלא יונקת מן העבר בשום צורה. חוקרים סוציולוגיים ומדעני חברה מרוקאים בעצמם, כמו סמי שלום שטרית, ממן, דני ממן, ואני לא מוציאה את עצמי מכלל זה, שעושים דקונסטרוקציה של החומרים שכתבו סוציולוגים אשכנזים על מזרחים. כמה זמן יש לי עוד? 10 דקות. 10 דקות, אז עד כאן הטענות והמסקנות שלי, אני לא חושבת שאני אספיק הכל. אבל אני רוצה לטעון, אולי בריצה על כל החומר, כי באמת אני לא אספיק. יש טענות שכבר סמי אמר אותן. עד אמצע שנות ה-50 המחקר הסוציולוגי, לא פולקלורי, מתייחס למרוקאים כחלק מן העולים מארצות ערב. הביטוי בו הרבה בן גוריון להשתמש הוא בני עדות המזרח. החלוקה של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה היא יוצאי אסיה אפריקה לעומת יוצאי אירופה אמריקה. ההסבר המסורתי לכך שהחוקרים מתעניינים במרוקאים זה בגלל שזאת קבוצה שמבחינה סטטיסטית היא מאוד מאוד רחבה. הם רצו ללמוד את מנהגיהם, את עברם, את שורשיהם, במיוחד את הגורמים לקשיי הגירה וההיקלטות הייחודיים למרוקאים. אבל ההסבר הזה לא עונה על שאלות אחרות שעולות מטבעו של המחקר על מרוקאים, שהיו בעצם ה-case study, כמו למשל, למה הם נמשכו ללמוד את השורשים לעומק ואפילו נסעו למרוקו, אם רצו להבין מהם הקשיים של ההיקלטות של כל העולים במעברות, בעיקר העולים מארצות ערב, היהודים ערבים. השאלה שחוזרת על עצמה, אם כן, למה מרוקאים כל כך מצאו חן בעיני החוקרים? בסמיכות לשאלה הזאת עולה השאלה השנייה, מדוע נחקרו דווקא הערכים השליליים? ככלל, האסוציאציה האוניברסלית היא סעידית. היינו, דמוניזציה של מי שהיה הכי אחר מהאנחנו. אבל אני רוצה להניח לתשובה הזאת מבלי להתעמת איתה כדי לגעת בכמה הסברים יותר לוקליים.
כשבחנתי את הנתונים מן הצד הסטטיסטי, הדמוניזציה של המרוקאים התחדדה. אחד הדברים הראשונים שמשכו את ליבי היה העובדה שגם הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, שאמורה הייתה למעשה להיות רק מספרים, ומבחינה זו נייטרלית, הגדיר את המרוקאים כבעיה. עיון בחלוקה לפי מוצא בלשכה המרכזית לסטטיסטיקה מראה שבראשית שנות המדינה, כמו גם היום, הסטטיסטיקאי חילק לפי אסיה-אפריקה לעומת אירופה-אמריקה. אבל כשהגעתי לרובריקה של הרשאות בדין, החלוקה הזאת פתאום נעשתה לחלוקה יותר מדוקדקת, תת חלוקה של מי שהורשעו בדין לפני גיל 18 ואחרי גיל 18 ומוצאה ממרוקו או מאסיה, מאיראק, מתוניסיה, מתימן וכו'. אפשר למצוא את זה בספר שנקרא החברה בישראל בעמוד 53. מאותם הקבוצה הגדולה ביותר אפשר היה להניח, אוקיי, אז המרוקאים, בגלל שהם הקבוצה הגדולה ביותר, הם גם יש סטטיסטית מאוד גבוה שם. כיוון שאז עסקתי במחקר יותר מעמיק בנושא הזה, פניתי לאורי אבנר, שהיה אז הממונה על הנושא החברתי בלשכה המרכזית לסטטיסטיקה. ראיינתי אותו בראשון ל-1187 בירושלים, ושאלתי למה יש תת חלוקה. התשובה, אני מצטטת, זהו חלק ממגמת הלשכה לעמוד על היבטים מיוחדים של החברה הישראלית. כלומר, בחירת מגמה זו כהיבט מיוחד של המרוקאים כבר הייתה קיימת, ומה שהיה נחוץ הוא רק לחמת אותה. אחר כך יש הפרדיגמה שבונה אותה כמובן שמואל נוח אייזנשטט, הייתה הפרדיגמה שנקראת דסוציאליזציה ורסוציאליזציה, ורבים הסוציולוגים השתמשו בה במשך שנים, גם בתקופה השנייה, בשנות ה-80. אני קורא לה פרדיגמת הלגו, משום שהייתה מחשבה שאפשר לפרק ציוויליזציה שלמה, אפשר לפרק אנשים מהתרבות שלהם, אפשר להרכיב אותם מחדש, בהנחה כמובן שכור ההיתוך יצליח. צריך לומר שהגישה הזאת היא גישה הבנייתית ולא גישה מהותנית. זאת אומרת, היא לא רואה בתכונות, תכונות יסוד, אלא רואה אותם כחלק מהבניות החברתיות. יש בה כמובן, היא מושרשת בתוך תפיסה של ישועה, שרוצים להושיע את המזרחים, רוצים להושיע את המרוקאים, רוצים להוציא אותם מהמקום שבו הם תקועים. גם מתחוללת בתקופה הזאת, ויכוח, הייתי אומרת אפילו מאבק, לגבי המושג של פרימיטיביות, ואין לי זמן, אז לא אכנס לתוכו, אבל גם כאן בולט מאוד העניין של שתי קבוצות. קבוצה אחת שאומרת שזה מהותני, אין מה לעשות. קבוצה שנייה שאומרת שזה הבנייתי ויש מה לעשות. את ההבנייתי מייצג פרנקנשטיין, את המהותני מייצג פוירשטיין. פוירשטיין נסע למרוקו, מי שלא מכיר, הוא כתב על פיגור ילדי המלח במרוקו. הוא פרסם את הספר שלו בשנת 63 או 64. אני רצה קדימה, בסדר, הוא אומר לי 5 דקות. הערה בשורה אחת, בריצה, כדאי להסתכל בסקירה כללית על כל המחקרים של מכון סולד, בעיקר על מגמות. מגמות יש לו קטגוריה של מחקרים טובים וקטגוריה של מחקרים רעים. בקטגוריה של מחקרים טובים יש שם מצוינות, מכוננות, מי שמסתכל במה שעשתה אריקה לנדאו ימצא שיש שם פוקוס מאוד גדול על ילדים ישראלים, בעיקר ילדים ישראלים אשכנזים יקים. גם פרנקנשטיין שם דגש על ההשוואה בין ילדי המזרחים לילדי היקים. ואילו כשמגיעים לטעוני טיפוח ומגיעים לפיגור וכן הלאה, יש דגש על העדות. והעדות בישראל הם לא הפולנים, לא הרוסים, כמובן הם המזרחים, ובתוכם באופן יותר ממוקד המרוקאים. אצל רבקה בר יוסף אנחנו מוצאים שיש עמימות. מצד אחד היא אומרת, אוקיי, יש בעיה, היא כמובן כתבה את המחקר שלה בעקבות ואדי סליב, יש בעיה בגלל שיש בעיה של היקלטות וכן הלאה וכן הלאה, אבל בגלל שהיא בדקה את רקע הבעיה, את השורשים שלה, היא לא מוציאה מסקנה חד משמעית לגבי האם זה מהותני או הבנייתי. ולכן אצלה זה מאוד בולט שזה נשאר
באוויר המהותנות הזאת, שלא ברור אם אנחנו כן יכולים לעשות להם דסוציאליזציה ורסוציאליזציה. אחר כך באה שרשרת של מחקרים, כמו זו של אימנואל מרקס, אלימות אישית בעיירת עולים, אחר כך זו של אילם, שימוש בכוח אצל עולי מרוקו ועולי גרוזיה, שם בכלל הוא מהותני. בשנות ה-80 אנחנו מוצאים גם מחקר של פרופסור בן, סוף שנות ה-80, בן רפאל, שכותב על הקייס המרוקאי, שם הוא בודק כוח וכבוד. כן, המחקר נקרא The Changing Experience, Power and Prestige of Ethnic Groups in Israel, The Case of Moroccans. ובשנות ה-90 מסתמנת המגמה של התמעטות המחקר, כמו שאמרתי, במרוקאים בהקשר של עלייה ואלימות. במקום זה מתפתח סוג של מחקר רטרוספקטיבי שחוקר יותר את ההיבטים הפוליטיים. למשל, תופעת מהפך ש"ס, סליחה, תופעת המהפך, שזה 77, אחר כך תופעת תמי, שזה 81, ואחר כך תופעת שס, שזה 83. מי שישים לב, במפה הפוליטית מדובר כאן ברצף של שלושה מהפכים, לא מהפך אחד. המהפך הראשון הוא במפאי, ב-77. המהפך השני הוא במפדל, ב-81, והמהפך השלישי באגודת ישראל, ב-83. בכל המהפכים מככבים מרוקאים, אבל אין הרבה מחקר על זה, מתעניינים בהיבט הפוליטי. כמו בתקופה הראשונה, גם בתקופה הזאת, וגם אצל יואב פלד, אנחנו נמצא דבר מעניין. לא מתעניינים במרוקאים, מתעניינים באבסטרקציה של התכונות שלהם. מתעניינים מה זה שבתכונות שלהם, כאילו מפרידים את היהדות מהיהודים. מדברים על משהו מופשט, מה זה שם שיוצר את התופעה, ומתעלמים לחלוטין באופן מהסוציולוגיה של הקבוצה. ויש כמובן סוציולוגים בכירים כמו פרופסור ליסק, שעושים בשנות ה-90 מערכות היסטוריות של מדיניות קליטה, בה הם משמיעים למשל דברים, אני מצטטת, כגון הכי טראומטי היה מפגש עם העלייה מצפון אפריקה. אפילו מהפרספקטיבה של היום, החששות היו מבוססים. צודקת הייתה החלטתם של הקולטים לממש את זכותם להגן על תרבותם, אומר פרופסור ליסק ב-1 לינואר 1998 בסמינר מחקר במרכז צ'ריק, וכמה ימים אחרי זה הוא אומר במכון ון ליר ב-14 לינואר 1998, לקולטים הייתה זכות להגן על יצירה תרבותית מוסדית ואופרטיבית שהחלה עוד בשנות ה-30. מה שהוא אומר בעצם זה שהם ראו בעולים ציבור שיש לגונן מפניו על הפרויקט הציוני. מחקרי ש"ס, שם נוכחותם ובולטותם של המרוקאים לא מוטלת בספק, הם מחקרים שבכלל לא מאזכרים את המרוקאים. אפילו את המילה מרוקאים, אני מוצאת במאמר של יואב פלד, Towards the Redefinition of Jews Nationalism in Israel, סימן שאלה, The Enigma of ש"ס. אין שם אזכור של המילה מרוקאים, למרות שהוא עוסק בש"ס, וכמו שסמי אמר, וכמו שאנחנו יודעים, הבודי הפוליטי של ש"ס הוא מרוקאי. אני רצה מהר, כי כל זה, ועוד לא אמרתי, אפילו מילה אחת על נשים מזרחיות, לא על פרחה, לא על סעדה, לא על תמו, לא על חסיבה, נשים מרוקאיות בסוציולוגיה הישראלית, סליחה? לא, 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 אני כאן אפילו... ולו למען זכרה של ויקי. הן קיימות, יש שם, כאן יש שתי קטגוריות. או שיש מחקרים על נשים מרוקאיות שאין שום רגישות פמיניסטית, או שיש מחקרים עם רגישות פמיניסטית שאין שום הבנה לגבי התרבות היהודית המרוקאית. לכן אנחנו מוצאים אצל לוטה זייל סלצברגר למשל, מחקר שעשתה הדוקטורט שלה ב-1990, שמבוסס על ההבנה של איך, מה צריך לעשות עם אנשים, נשים מקופחות על מנת ללמד אותן לפקח על הילודה, תוך התעלמות מוחלטת מהרגישות של שליטת נשים על גופן. אצל סבירסקי וברנשטיין אנחנו מוצאים התייחסות לנשים, אבל ההתייחסות היא בהקשרים של חלוקת עבודה, ולכן העניין הפמיניסטי הוא לא ממש מפותח, אבל הוא קיים. וורספל וסרד מפרסמות ב-87 דוקטורטים שעוסקים בנשים מרוקאיות, מזווית פמיניסטית, אך לא ממד מרוקאי. מחקרים בנושאי נשים מרוקאיות שנעשים לאחרונה, כמו של פנינה מוצפי הלר וכמו של תמר אלאור, מדברים על נשות ש"ס, מדברים על נשים ובלונד בירוחם, לא ברור לי, אני לא ראיתי את המחקרים, אני מודה, אבל לא ברור לי ואני מסופקת אם מתמקדים שם על מרוקאיות.
אין לי זמן לדבר על ניתוח המשמעות, אבל אני כן רוצה לומר שחוקרים שבאים ללמוד את הבעיה לא פעם מונעים על ידי כוונות מגוונות, טליאולוגיות, לעזור, להוציא את הנחקרים מהמקום שבו הם תקועים, שזו גישה מהולה בקולוניאליזם שמעוניינת בנוסף למחקר גם לחקור, לגאול את הנחקרים. אבל יש גם אחרים. כדי לבצע מחקר צריך תקציבים. הצעות המחקרים כוללות תמיד סעיפי נימוק לגבי התועלת הצפויה של המחקר. האם התשובות לא יספקו, לא יהיה תקציב. ולכן את מי שצריך לספק זה לא את המרוקאים או את החוקר, לפעמים זה את מממן המחקר, ולא תמיד יש זהות בין האינטרסים. איך חווים זאת הנחקרים? במפגש שמתחולל בין החוקרים לנחקרים, הנחקרים עוברים תהליך תודעתי שבו שאלות ופעולות החוקר נושאים אותם למקומות שונים ואחרים ממה שהמחקר מיצב אותם. כלומר, בתום המחקר, אפשר שנשוא המחקר הוא גם סוכן שינוי, וזה כל סוציולוג מתחיל יודע. ובעוד שהחוקר ממשיך למצב אותו היכן שהוא מצא אותו, הוא כבר נמצא במקום אחר. העניין הוא שהנחקרים המרוקאים לא רק שאינם יכולים לתקף או להפריך את המסקנות של המחקר על אלימותם או פיגורם, אלא הם גם לא יכולים להצביע על היותם סוכני שינוי פעילים. מתודולוגיות סוציולוגיות הן לפיכך מתודולוגיות שמייצרות תודעה שמבוססת על הוויה חלקית, סטטית וסטרילית, שהנחקר לא יכול להימלט ממנה, וכך נותר דימויו כלו בתוך עולם הידע שהאוטוריטה המדעית בנתה והלבישה עליו. אני חייבת לסיים, אז אני רק אקרא מסקנות. לא מסקנות, אלא משפטים מסכמים. מויקי אני רוצה לומר. אני רוצה לצטט את ויקי. קודם כל אני רוצה להגיד שכשהיא עשתה להצבתן של נשים מזרחיות על סדר היום הציבורי, אמרו לה, האם את לא מסייעת בהעמקת הסטריאוטיפים בכך שאת מבליטה וחוזרת כל הזמן את היותן קטגוריה נפרדת? בבחינת האשמת הקורבן. קודם מייצרים את הקטגוריה על ידי הסימון של הסובייקט, הכפיף, וכשהכפיף מתחיל לדבר, אז הוא מוצא את עצמו נושא בנטל האשמה על יצירת קטגוריה שאותה הוא לא יצר בכלל. כך נוצר המקרה של המרוקאים שמאפשר למצוא עוד העתק ועוד העתק. אני מצטערת, אני חייבת לרוץ הלאה, ולכן אני מסיימת במשפט שוב של ויקי. מול סילוף, דיסאינפורמציה, אדישות והתעלמות, צריך לנשום עמוק ולכתוב. בתוך המאמר שלה לפענח את הכוח לברוא עולם חדש. תודה רבה. תודה רבה להנריאט. אני מתנצל על התקיפות, אבל לצערי אין ברירה. אני אודה לכם אם תתאזרו בסבלנות לעוד רגע אחד, ואני רוצה להזמין את אופרית לומר משהו עוד בשם המשפחה, אופרית ביתה של ויקי. לפני שאומר מספר מילים, אני רוצה להודות למכון ון ליר, לקרן אייסף ולחיים סעדון על הערב הזה, ובעיקר על כך שהביאו ייצוג נשים מזרחי. כשהייתי קטנה שאלו אותי מאיזה עדה אני. אמרתי בגאווה רבה, אני מרוקאית. אמריקאית? שאלו, נפגעתי ואמרתי, מה פתאום? אני מרוקאית. כך אני גדלתי, במרכז תל אביב, בת להורים אינטלקטואלים, בבית שמענו את הברירה הטבעית, ועל פי רוב חבריי מהסביבה, הפער הדתי לא היה קיים. בהתחלה שכנעו אותי חבריי, אבל הגדילה בבית כמו שלי, עם אם ואב כמו שלי, שאת רוב חייהם הקדישו למלחמה למען המדוכאים, שכנעה אותי אחרת. מבחינתי, מקנס, עיר הולדתו של אבי, הייתה בירת העולם. והייתה לי המון גאווה בסרטים שעשה על יהדות מרוקו, ובסיפורים המרתקים על אמי בימי הפנתרים השחורים ונוער השכונות. עם התבגרותי, הבנתי שאצל חבריי משכונות הדרום בתל אביב זה אחרת. הם לא הרגישו שמקום מגורם, שברובו מאוכלס במזרחים, המשפחה החמה והאוכל הנהדר הוא מקור לגאווה. אמי פעם כתבה, אם אני מגדירה את עצמי כמזרחית, מה זה אומר? שאני צריכה לאכול מופלטות, להסתובב לבושה בגלביה, להתפעל מאום קולטום, לאהוב את שרית חדד, להצביע שס, להיות חברת הקשת הדמוקרטית המזרחית? ועוד שאלות כגון אלה. במה אני שונה מחברתי האשכנזיה, שגם היא אוהבת מופלטה, והיא גם מזמזמת בטירוף את שיריה של שרית חדד, ולאחרונה אף קנתה גלביה. או שאלות כגון,
אם אגדיר את עצמי כמזרחית, האם זה ישייך אותי לקבוצת האנשים המגדירים את עצמם כמזרחים? והאם עקב כך יהיה מעטה מזוהה כנציגה וכמייצגת של אותה קבוצה? מבחינתה הייתה המזרחיות אידיאולוגיה, תפיסת עולם, חוויה וזהות. היא גם מצב קיומי שאפשר להציגו כאוסף של עובדות מאפיינות. לצד זאת, המזרחיות היא סטטוס שיוכי. לרוב ביקרו אותה על כך שטענה שהיו אלה הציונים האשכנזים שלקחו את המושג עדות המזרח, ילדו הבלתי חוקי של המושג השיוכי הנפוץ ספרדים, והטעינו אל תוכו משמעויות נגטיביות. באמצעות מושגי המזרחיות סימנו האשכנזים את הגבולות של זהותם לעומת האחרים הלא רוצבים. אמי נלחמה רוב חייה ותמיד הייתה גאה בהיותה אישה מזרחית, והיא האמינה שאנחנו צמחי בר, ולמרות השרה והבצורת והמזיקים הקטלניים נמשיך לצמוח ולהיות חזקים ובלתי מנוצחים. הפער הדתי עדיין קיים, תפסיקו להתעלות במשפט שהוא הצטמצם. כך היא האמינה והוכיחה זאת עובדתית במחקריה, מלחמותיה ואמונתה. היא הייתה רוצה לומר, כן, רגע, זה הוספתי לאחרונה. היא הייתה רוצה לומר, מזרחיות ומזרחים יקרים, לכו לאקדמיה, תהיו דוקטורים ופרופסורים, ותתחילו לפרסם מחקרים סוציולוגיים חדשים. עכשיו אני רוצה לסיים ולהקריא שיר שאימי כתבה מתוך ספר שיריה העתיד לצאת לאור. שוברת קיר. אישה שוברת קיר, קורעת לים. רוצה אוויר. כמה ציפורים לבנות, ילדים צועקים ברחוב משוגעת. אליזה המשוגעת שוברת קירות. למטה עשרות נשים מתקבצות, באמצע הכלים בר, מנגבות הסבון בסמלתן, מגחכות, מושכות את הילדים משם שלא ישברו את הראש. מסכינה, מנעלה זה בעלה, מה יגיד בעל בית? יזרוק אותה לרחוב? למעלה אליזה מציצה בחור, כמו בתפורה אצל ז'קו בצלם, ראשה מבצבץ, כמתי פניה מגוהצים, עיניה הקטנות מצועפות בדמעות. סוף סוף ים כחול. כמה מעט ביקשה בחייה, חדר עם אוויר, כנף ציפור. איך אפשר לחיות לבד בין ארבע קירות? אפילו כלב יש לו חברים. מישהו שואל עליו, מלטף לפעמים. עכשיו היא לוקחת פיילה, הולכת להרתיח מים, לזרוק על הילדים ברחוב שלא יעשו רעש. היא רוצה לשמוע את הגלים, את צרחות השכפים. היא רוצה אוויר. תודה. תודה רבה למרצים, תודה רבה לקהל על הסבלנות הרבה. תם ובטח בטח לא נשלם. ערב טוב לכולם.